שלום שלום, שאלה. האם יש לאדם ייעוד בחיים ואין כן מה? תר שואל, קודם כל השאלה הייתה טובה, כי לא, יש כאלה שהם לא חכמים, אז הם ישר שואלים את השאלה מה הייעוד של האדם בחיים. יש איזה ספר שנחשב לספר חכם במרכאות, שההתחלה שלו אומרת שהדבר החשוב ביותר שעבור האדם זה לדעת מה חובתו בעולמו. אומרת האדם, כאילו הספר מתחיל ומסביר מה הדבר הכי חשוב שבן אדם יכול לדעת. הדבר הכי חשוב שבן אדם יכול לדעת זה מה החובה שלו בעולמו. והספר הזה נחשב כמובן לספר מאוד חכם, אבל אתה יותר חכם מהספר. למה אתה יותר חכם מהספר? כי אתה לא שאלת ישר מה הייעוד של האדם בעולם, אתה שאלת האם בכלל יש ייעוד לאדם בעולם. כי בעצם צריך להבין, השאלה, עד ששואלים מה הייעוד, צריך לשאול האם בכלל יש ייעוד. ומה אתה חושב, שיש ייעוד או שאין ייעוד? אני חושב שהייעוד זה שאין ייעוד. מה זאת אומרת? שבעצם יש, כאילו, אדם צריך לחיות, אז יש לו ייעוד. מי אמר שזה ייעוד? אולי זה שטות, אולי אין ייעוד, אולי צריך ישר ללכת לחפש את הגג הקרוב ולקפוץ ולסיים את הסיפור. תראה, אם אנחנו נתבונן, אני לא חושב שאתה צריך לקפוץ, כי ברגע שאתה לא רוצה לקפוץ, אז אתה לא תקפוץ. אם אנחנו, בוא ננסה להבין את השאלה, ננסה להבין את המהות של השאלה. השאלה, האם יש ייעוד לאדם בחיים, אם כן מהו? מה המהות של השאלה? המהות של השאלה נובעת מכך שבחיים שלנו בעולם יש המון סוגי תהליכים, ויש תהליכים שיש להם ייעוד ויש תהליכים שאין להם ייעוד. לדוגמה, קורה איזה משהו ויש לדבר הזה סיבה, יש לדבר הזה תכלית, יש לדבר הזה ייעוד. בן אדם נגיד אוכל כדי להיות שבע, אוקיי, הוא עושה את הפעולה לשם ייעוד, לשם מטרה. לעומת זאת יש בעולם שלנו הרבה דברים שהם נעשים ללא ייעוד. לדוגמה, נגיד זורקים קוביות שש בש, ואז יוצא לך עכשיו איזה מספר. האם יש ייעוד למה יצא דווקא המספר הזה? האם יש סיבה למה יצא דווקא המספר הזה ולא יצא מספר אחר? אין סיבה, אף אחד לא מבין מה הסיבה שיצא המספר הזה ולא מספר אחר. זה מה שנקרא אקראי. עכשיו, האדם כשהוא בעולם הוא חווה שיש תהליכים של תכליתיות למען איזה מטרה, ויש תהליכים שהם חסרי מטרה, שכביכול הם נעשים סתם, באופן אקראי. גם האדם עצמו, הרבה פעמים הוא עושה סתם דברים, הוא לא כל מה שהוא עושה זה בשביל סיבה, הוא לפעמים סתם, נגיד עכשיו שאני מוזיז את עד ככה, מה הסיבה שעוזזתי אותה דווקא ככה ולא ככה? אין סיבה, אנחנו אומרים, למה עוזזתי ככה כדי שיהיה לך מה לשאול, יכולתי גם לעשות אחרת. מה אני בעצם בא לומר? אני בא לומר שבעולם שלנו, יש דברים שיש להם ייעוד, ויש דברים שאין להם ייעוד. ובעצם בגלל שהתודעה של האדם חובה הבדל בין יש ייעוד לבין אין ייעוד, אז השאלה בעצם אני שואלת, האם יש ייעוד לחיים? האם בעצם יש ייעוד לאדם? והאמת היא שהשאלה הזאת, האם יש ייעוד לחיים של האדם, היא תת שאלה של שאלה אחרת. מה השאלה האחרת? השאלה שיוצאת ממנה זה השאלה האם יש ייעוד לחיים של האדם, זה בעצם השאלה האם יש בכלל ייעוד לעולם. כי אם לכל העולם כולו אין ייעוד, אז לא יכול להיות שיש ייעוד לבן אדם. יכול או לא נכון, הגיוני? כאילו אם יש לנו תהליך גדול, נגיד שניקח נגיד את תהליך בריאת העולם, לתהליך היווצרות היקום, ניקח אותו. עכשיו, אם לתהליך של העולם עצמו אין שום ייעוד ומטרה, אז לא יכול להיות שיש ייעוד לחיים של האדם, כי החיים של האדם הם גרגיר מאוד קטן ברצף האירועים בציר הזמן. ועכשיו, לעומת זאת, אם יש ייעוד ותכלית ללמה העולם הזה קיים, יש כאילו סיבה למה בכלל העולם הזה קיים, אז בעצם אולי יש סיבה למה, מה האדם צריך לעשות או לאיפה האדם צריך להגיע. זאת אומרת בעצם שמי שרוצה למצוא תשובה לשאלה האם יש תכלית לחיים של האדם, הוא בעצם צריך למצוא תשובה לשאלה האם בכלל יש תכלית לקיום. מה התכלית של הקיום? למה בכלל הדברים קיימים? עכשיו, למה בכלל באמת הדברים קיימים? עכשיו, מי שיתבונן ויחקור, הוא יגיע פה לסוג של פרדוקס. מה זאת אומרת סוג של פרדוקס? נגיד שלדוגמה שהעולם קיים בשביל סיבה כלשהי, נמציא איזה סיבה, העולם קיים כדי לבטא את הפוטנציאל של המציאות. כמו נגיד שאומרים יש איזה כוח
שיש לו פוטנציאל, הוא רוצה לבטא את עצמו, ואז הוא מתבטא דרך העולם. אז נניח שהתכלית שלשמה העולם קיים זה כדי לבטא את הפוטנציאל. עכשיו, אם נגיד לדוגמה שהתכלית של העולם זה כדי לבטא את הפוטנציאל של היקום, אז יכול להיות שהתכלית של האדם זה לבטא את הפוטנציאל שלו, לדוגמה, אוקיי? אבל מי שיסתכל בעין אמיתית על העניין הזה יראה שיש פה פרדוקס מאוד רציני. והפרדוקס הוא שכל תכלית שאנחנו ניתן לקיום של העולם, אנחנו נראה שמצד האמת, בסופו של דבר אנחנו נגיע למצב של אין תכלית, אין ייעוד. מה זאת אומרת? נגיד שהתכלית של הקיום של המציאות, זה כדי שהמציאות תבטא את הפוטנציאל שלה. עכשיו מה נשאל? נשאל, אוקיי, ומה התכלית ומה המטרה שלשמה המציאות רוצה לבטא את הפוטנציאל שלה? ואז נמציא את הסיבה אחרת, נגיד, לא, התכלית של המציאות זה לא בשביל לבטא את הפוטנציאל, זה בשביל נמציא איזה משהו אחר. ואז נשאל, רגע, ומה הסיבה של הסיבה? כאילו כל סיבה שניתן לקיום של המציאות, תמיד נוכל לשאול, ומה הסיבה שהסיבה הזאת עצמה קיימת? הרי שום דבר הוא לא מחויב המציאות. אפילו זה שהמציאות קיימת, זה לא מחויב. יכול להיות שהמציאות, יכול להיות שהעולם שלנו יהיה קיים, יכול להיות שלא יהיה קיים. לא מוכרח שהעולם הזה יהיה קיים. בעוד על פית המילימטר, בעוד על פית השנייה, יכול להיעלם כל היקום שלנו, כל המקום וכל הזמן. הכל יכול להיעלם, והשיחה הזאת הסתיימה כלא הייתה, וזהו, והכל נשכח. כאילו זה מעולם לא קרה, אירועים האלה מעולם לא התרחשו. כאילו, לפחות מרגע אחד, הכל יכול להיעלם. עכשיו, זאת אומרת שאפילו הקיום של העולם הוא בכלל רק אפשרות. עכשיו, אם אפילו הקיום של העולם הוא רק אפשרות... זאת אומרת, הקיום של העולם הוא לא מחויב המציאות? כן, ברור. עצם זה שאתה שואל אם הוא מחויב המציאות, זה אומר שהוא לא מחויב. למה? כי אם אתה שואל האם חייב שהעולם יהיה קיים, זה בעצם נובע מכך. לא חייב. ברגע שבן אדם שואל האם חייב שהעולם יהיה קיים, זה בעצם נובע מכך שיכול להיות שהוא לא יהיה קיים. אז אם אתה מסוגל לחשוב שלא יהיה קיים, אז הוא לא מחויב שהוא יהיה קיים. כאילו יש לנו מציאות כללית, כאילו יש לנו מציאות כללית, שבתוכה יש אפשרות שיהיה... עכשיו מציאות העולם קיים? כרגע קיים. כן. קיים. עכשיו כאילו, יש גם את האפשרות שזה לא יהיה קיים? קודם כל מצד האמת, קודם כל מצד האמת גם כרגע הוא לא קיים מהיבט מסוים. כאילו יש את מה שתמיד הסברנו, יש את הנפרדות שלנו שזה קיים, ובו זמנית יש גם את הלא קיים. כאילו מנקודת מבט מסוימת גם כל מה שיש פה לא קיים בכלל. אנחנו לא מדברים עכשיו מנקודת מבט מסוימת, אבל הרעיון הוא שיש מציאות כללית שבתוכה יש את היקום. ואני רוצה להסביר, כשאני אומר את המילה מציאות, אני אף פעם לא מתכוון ליקום. אנשים חושבים שהמציאות זה היקום. היקום, הקוסמוס, מה שקרה אחרי המפץ הגדול, אחרי הזמן והמקום, אבל זה לא נכון. המציאות זה הדבר שהוא חסר מקום וחסר זמן, שבתוכו נוצר הזמן והמקום. עכשיו, המציאות, כמציאות היא מחויבת המציאות. זאת אומרת, המציאות חייבת להיות קיימת. כאילו משהו חייב להיות קיים, אתה יכול להגיד עם זמן בלי זמן, עם מקום בלי מקום, עם סיבה בלי סיבה, עם קוסמוס בלי קוסמוס, אבל משהו חייב להיות קיים. רגע, תגיד, מה שהיה לפני המפץ הגדול, המציאות, היא כוללת מאז גם את מה שקיים היום? תסביר את השאלה. זאת אומרת, נגיד, מה זאת אומרת כוללת? לפני המפץ הגדול? לפני שהיה זמן ומקום, כן. היה את המציאות של עכשיו? מצד האמת היה. היה אבל בצורה אחרת. היה בצורה אחרת. זאת אומרת היה, אבל כפוטנציאל, לא כמשהו ממשי, לא כמשהו נפרד. מה שנקרא, הכל היה כישות אחת. עכשיו, התודעה שלך חובה את זה כישויות נפרדות. אבל בכל מקרה, הנושא הוא פשוט. שום דבר בעולם הוא לא מחויב המציאות. אפילו קיומה של המציאות הוא לא מוכרח, כי המציאות יכולה בעוד על פית השנייה להיעלם. לא רק שהמציאות, לא רק שהיקום שלנו יכול להיעלם, הזמן והמקום יכולים להיעלם. לא רק שכדור הארץ יכול להיעלם מהמפה, אלא גם המפה יכולה להיעלם. המפה, המקום, הוא גם הוא יכול להיעלם בעוד פחות משנייה. כי הרי היה מצב שכבר לא היה זמן ומקום. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, שאפילו המציאות לא מחויבת המציאות, היקום שלנו, וזה בעצם אומר
שגם סיבת המציאות היא לא מוכרחת. זאת אומרת, אם אנחנו נאמר שיש סיבה למה המציאות קיימת, הרי זה לא באמת מוכרח, הרי הסיבה הזאת יכולה גם לא להיות קיימת. וזה בעצם אומר שמצד האמת אין סיבה מוכרחת למה המציאות קיימת, הרי זה לא באמת מוכרח, הרי הסיבה הזאת יכולה גם לא להיות קיימת. וזה בעצם אומר שמצד האמת אין סיבה מוכרחת לקיום של המציאות. אפשר להגיד שכביכול יש פה תהליך של סיבה ותוצאה, אבל מצד האמת כל סיבה שלא ניתן למה המציאות הזאת קיימת, תמיד נוכל לשאול מה הסיבה שהסיבה עצמה קיימת. זה אומר שגם אין סיבה מוכרחת שיש ייעוד בחיים. וזה בעצם אומר שאם לכל המציאות כולה, אם לתהליך הכללי אין שום סיבה מוחלטת שצריך להגיע אליה, כל שכן שלא יכול להיות לך כתא תהליך או כמשהו קטן סיבה. זאת אומרת, לא יכול להיות סיבה. זה כיוון, זה דבר אחד. תכף ניתן את זה מאוד, זה כיוון, אבל זה כיוון מחשבה אחת. זאת אומרת, לדוגמה, אם נגיד בן אדם רוצה לבזבז כסף, רוצה, יש לו עכשיו מיליארד דולר והוא רוצה לבזבז אותו, אז הוא מקים עסק והוא רוצה שהעסק הזה יפסיד כסף. הוא רוצה, הוא מקים חברה כדי שהחברה הזאת תפסיד כסף. זה המטרה שלו, ככה בא לו. עכשיו, האם שייך שעובד יבוא בבוקר לחברה וישאל מה המטרה שלי, לאיפה אני צריך להתקדם? אין מטרה, אתה צריך להפסיד את הכסף. מה אכפת אם תפסיד אותו ככה או תפסיד אותו ככה? אתה יכול להגיד שהמטרה שלו זה להפסיד את הכסף. אבל הרעיון הוא שאם לתהליך הכללי אין איזה מטרה מוגדרת, אז מה שייך להגיד שלתא תהליך או לאיזה פיפס קטן בתוכו, זה כמו שגרגיר אבק ישאל מה הייעוד שלי? איזה ייעוד? מי אתה בכלל? כאילו, איפה, איך אתה, איזה ייעוד? מה, על איזה ייעוד אתה מדבר? עכשיו, זה דבר אחד. זאת אומרת, מי שיתבונן לעומק, עכשיו, יש פה דבר מאוד גדול, כי מי שיתבונן בזה יגלה שבעצם כל מה שנחשב אצל האדם כסיבה, נגיד שקורה לאדם איזה משהו, הוא אומר, למה זה קורה לי? למה זה קורה לי? ואז אומרים לו, זה לטובה, זה לטובה. כל מיני דברים כאלה. זה לא נכון. כי מצד האמת, כל התהליכים כולם בסופו של דבר הם כביכול מתרחשים ללא סיבה. כי אין איזה דבר אחד שהוא יותר טוב ממשהו אחר. אז מה שייך להגיד זה קורה לך לטובה? מה לטובה? מי החליט שזה טוב וזה רע? עכשיו, אם אנחנו אומרים שהכל טוב באותו מידה, שכל התהליך כולו הוא כביכול ללא סיבה, אז מה שייך להגיד שלבן אדם יש ייעוד? ייעוד של מי? ייעוד של מה? מאיפה בא לך ייעוד? זאת אומרת, ועוד פעם, צריך להעמיק בדבר הזה, כן? אבל העניין הוא שהתשובה לשאלה האם יש ייעוד בחיים כן או לא, היא תלויה בהבנת האם יש ייעוד למציאות כן או לא. ויש הרבה חוכמולוגים שבטוחים שיש ייעוד, אבל לאף אחד אין תשובה לשאלה מה הייעוד של הייעוד. זאת אומרת, כל ייעוד שלא ניתן הייעוד, שיש מלך שרוצה לגלות את מלכותו. ומה הייעוד שלשמו רוצה לגלות את מלכותו? יש כוח טוב שרוצה להטיב. ומה הייעוד שבגללו הוא טוב? ומה הייעוד שבגללו הוא רוצה להטיב? בקיצור, זה בסוף אתה מגיע לדד אנד. אתה לא יכול למצוא ייעוד אמיתי למציאות. אז אם אתה לא יכול למצוא ייעוד אמיתי למציאות, איך תמצא ייעוד אמיתי לאדם? עכשיו, העניין הוא שבסופו של דבר, בשכל האמיתי, מי שעוד יעמיק ויעמיק ויעמיק, בסופו של דבר הוא יגיע להבנה שיש ייעוד ואין ייעוד זה אותו דבר, כי יש סיבה ואין סיבה זה אותו דבר, כי סיבה ותוצאה זה אותו דבר, כי לפני ואחרי זה אותו דבר וכו' וכו'. ומהפרספקטיבה הזאת שבה כל אחד, בכלל אין שום שאלה מה הייעוד. זה כיוון אחד. זאת אומרת, בוא נסכם את זה בקצרה. התשובה לשאלה, האם יש לאדם ייעוד, ואם כן, מהו? היא שצריך להתבונן על התהליך הכללי של העולם ולבדוק בכלל האם יש ייעוד לעולם. ואם תעמיק, אתה תגלה בעצם שלעולם כולו אין איזה ייעוד ממש מוגדר. אתה לא יכול להגיד שיש ייעוד, כי בשורש יש ייעוד ואין ייעוד, זה אחד. ואז ממילא לא שייך להגיד שיש ייעוד לאדם. זה תשובה ראשונה. עכשיו ניתן תשובה שנייה לגבי, זה הובן הכיוון? עכשיו ניתן תשובה שנייה. כשבן אדם שואל מה הייעוד שלי בחיים, יש פה הרבה תשובות לשאלה הזאת. עכשיו, תשובה שנייה היא, כשבן אדם שואל מה הייעוד שלי בחיים, האם יש לי ייעוד, הוא בעצם מניח הנחה. הוא מניח הנחת עבודה שבכלל יש לו בחירה לבחור מה לעשות. לדוגמה, נגיד שיש עכשיו על השולחן, נגיד, כוס מים. מה הייעוד של הכוס מים? הייעוד של הכוס מים, נגיד שאני אשתה את כוס המים. עכשיו, נגיד... הייעוד של הכוס מים זה להכיל את המים שאתה משתה. כן,
כן, אבל למה בכלל, אבל למה נגיד הכוס על השולחן? כדי שאני אשתה את הכוס מים. עכשיו, נגיד שיש פה שתי כוסות מים על השולחן, וכוס אחת שואלת את החברה השנייה, תגידי לי, מה הייעוד שלך? מה הייעוד? אז היא אומרת לה, הייעוד שלי זה שאליעד ישתה אותי, זה הייעוד שלי. עכשיו, יכול להיות ש... עכשיו, אם היו שואלים אותי, נכון, הייעוד שלך זה שאני אשתה אותך. אבל האם מצד הכוס מים שאח שהיא תגיד שיש לה ייעוד? אין לה, מצידה, אין לה ייעוד. היא לא יכולה לעשות משהו. כשאתה שואל מה הייעוד, האם יש ייעוד ומה הייעוד, זה מתוך הנחה שטוב, אז אם יש לי ייעוד אני אלך לעשות אותו. כאילו שאתה באמת מחליט מה לעשות. אבל אם בכלל אתה לא מחליט מה לעשות, אז מה שייך להגיד? אני לא מחליט מה לעשות. זה שאלה אחרת, אבל אני רק רוצה שיהיה ברור, שכשבן אדם שואל מה הייעוד שלי בחיים, זה אחרי שהוא מניח שהוא בכלל יכול להחליט מה לעשות. אבל אם אתה נגיד לדוגמה מבין שאתה חלק מאיזה משהו יותר גדול שהמשהו הזה עושה את הכל דרכך, לא, אבל אתה לא יכול, אי אפשר לענות על השאלה הזאת, נגיד אם אתה בצורה הזאת, אם אתה לא מכניס את העניין הזה של אם אני מחליט או לא מחליט. אם אני לא מבין, אם אני מבין שאני מחליט, אז אני מראש יכול להגיד לך שתשמע, אני מחליט. בסדר, בסדר, אני רק אומר שהשאלה האם יש ייעוד, כשבן אדם שואל האם יש ייעוד, הוא בעצם מניח הנחת עבודה שהוא גם יכול להחליט מה לעשות, שיש לו בחירה. ולכן לפני ששואלים האם יש ייעוד, צריך לשאול האם בכלל יש לי בחירה כלשהי. כן. שזו השאלה שתכף אם תרצה נעסוק בה. אבל הרעיון הוא שבהנחה שבן אדם, אני רק רוצה להראות למה מתחבר שאלת הייעוד. אני מניח שאין בחירה. אבל, שאלה, אבל אם אתה מבין... אין שאלה, כי בעצם אני הופך להיות כמו הקיר, כמו... יכול להיות שלקיר הזה יש ייעוד. יכול להיות לדוגמה שלקיר יש ייעוד. מה הייעוד של הקיר? להגן עלינו מפני המזג האוויר. אבל זה הייעוד מהפרספקטיבה שלנו, אבל הפרספקטיבה שלו, יש לו ייעוד, כאילו הוא עומד כאן כדי לשמור עליי? הוא עומד כאן, כולו יכול לזוז, לא כי הוא כדי לשמור עליי. הוא לא? אז הייעוד זה בעצם רק צורת מחשבה. זה רק מחשבה. זה רק רעיון. כל דבר זה רק רעיון. אבל אני בא להגיד שעד שבן אדם שואל את עצמו מה הייעוד שלי בחיים, הוא צריך לשאול את עצמו אם בכלל אני בוחר מה לעשות. עכשיו, למרות שבן אדם בטוח שהוא בוחר, תכף נוכל לדבר על עניין הבחירה. יש גם עוד אפשרות לשנות את זה בצורה אחרת. אתה יכול להגיד שייעוד, זאת אומרת, זה מטרה מסוימת. נכון? אוקיי. ובעצם כביכול, אם יש מטרה, יש הבדל בין ייעוד למטרה. אותו דבר, נכון? ייעוד, תכלית, מטרה, תוצאה, סופית. אז אם עכשיו אם יש מטרה, אז מה המטרה? יכול להיות שאפשר לחשוב שהמטרה זה בעצם לחוות את הדרך למטרה. אבל מה המטרה שלשמה צריך לחוות את הדרך למטרה? אין מטרה. זה הרגע. ברגע שאתה מגדיר מטרה, ישר נגיד לך, ולמה זה המטרה? אולי יש מטרה אחרת. אתה לא יכול להגדיר מטרה. אז ממילא אין מטרה. כן. אז אולי אתה יכול לדעת שאתה כביכול בדרך למטרה הנכונה, מתי שאתה חווה את הדרך בצורה הכי טובה. מי אמר? אולי הפוך. לא, כן. אולי רק כשאתה סובל אתה בדרך למטרה. אתה חווה את הדרך. השאלה לא איך אתה יודע אם אתה בדרך למטרה או לא, השאלה אם יש מטרה או אין. לא, אבל גם... יכול להיות שאין בכלל מטרה, אתה יכול לחוות מה שבא לך עם מטרה. גם להבין אותך זה מטרה? לא יודע. אתה רוצה להבין אותי, אתה מבין אותי, אבל מי מחשב שיש מטרה? אולי המטרה שלך זה להילחם ברצון שלך להבין אותי. אולי אתה באת לעולם כדי לשבת פה, לרצות להבין אותי ולהתגבר על זה, להגיד לא רוצה להבין אותו. אולי זאת המטרה. איך אתה יכול לדעת? אין מטרה, איזה מטרה? אתה כרגע רוצה להבין אותי, אז אתה מבין אותי, אתה מנסה, אין פה מטרה, איזה מטרה, זה מה שאתה רוצה. אתה החלטת שזה מה שאתה רוצה, בעוד שנייה אתה יכול להגיד שאתה לא רוצה. אין פה כללים קפואים. עכשיו אני רוצה לתת עוד כיוון מחשבה שהוא די פשוט, הוא פשוט מדי, אבל הוא כאילו מאוד פשוט. נגיד שיש מטרה לחיים. יש מטרה. יש ייעוד, לכל בן אדם יש ייעוד. עכשיו נשאל שאלה פשוטה. בן אדם נגיד משיג את הייעוד שלו. מה קורה איתו אחרי שהוא משיג את הייעוד שלו? הוא מת? מה קורה? סתם שאלה, נגיד שמישהו עכשיו בא ואומר יש ייעוד, כן, אוקיי, יש ייעוד, מקובל. מה הייעוד? הייעוד להגיע לשם. אוקיי, נגיע לשם, מה עכשיו הייעוד? בוא נלך על הצד שיש ייעוד. ואחרי שהגעת לייעוד, מה קורה אז? לכבוש עוד ייעוד. לא, רגע, יש רק שתי אפשרויות. אחרי שהגעת לייעוד הסופי שלך, או שעדיין יש לך עוד ייעוד או שאין לך, נכון? יש רק שתי אפשרויות, נכון? נניח שבן אדם בא לעולם כדי להכיר את עצמו, בסדר? נניח, הוא בא לעולם כדי להמציא, להכיר את עצמו, בסדר? כן. הלך, ישב במערה, הכיר את עצמו. מה עכשיו קורה איתו? למה הוא חי? לאיפה עכשיו הוא צריך להגיע? אין ייעוד.
לא, אני שואל, אני שואל, לאיפה הוא צריך להגיע? לשום. עכשיו, אם גם אחרי שהוא מגיע לייעוד שלו, הוא עדיין מחפש ייעוד, אז מה עשינו כאן? טוב, תקשיב, אתה תתקדם לייעוד, ואחרי שתגיע לשם, נמציא לך עוד ייעוד. וכל פעם נצא עוד, אז מה עשינו פה? מה, אם בכל מקרה תמיד יש עוד ייעוד, אז זה כבר לא משנה, מה אכפת לי אם אני... כאילו אין כבר שום משמעות לייעוד, אם בכל מקרה תמיד יש עוד ייעוד, אז מה המשמעות של ייעוד? זה כמו בן אדם רודף אחרי האושר, וכל מה שהוא משיג הוא במקרה תמיד יש עוד ייעוד, אז זה כבר לא משנה, מה אכפת לי אם אני... כאילו אין כבר שום משמעות לייעוד, אם בכל מקרה תמיד יש עוד ייעוד, אז מה המשמעות של ייעוד? זה כמו בן אדם רודף אחרי האושר, וכל מה שהוא משיג הוא תמיד רוצה עוד, אז מה זה נתן לך? עכשיו, מה מצד שני? מצד שני, אם בן אדם ישיג את הייעוד שלו, הוא יפסיק לחפש ייעוד. בן אדם אחרי, בהיגיון הפשוט, לא בהיגיון של הטיפשים. הטיפשים, מבחינתם, אני רוצה את הייעוד שלי, ואחר כך שיהיה לי עוד, ניתן עוד ייעוד. כמו אחת מה, אחת הטעויות הכי גדולות בעולם, זה הטעות של גן עדן וגיהנום. אנשים פתוחים, סגורים על הקונספט, חלק מהאנשים על הקונספט של גן עדן וגיהנום. וכולם בעולם בטוחים שיש גן עדן וגיהנום. כולם. מה זאת אומרת כולם? גם מי שחושב שאחרי המוות זה נגמר, גם הוא חושב שיש גן עדן וגיהנום. למה? הוא חושב שפה בעולם הזה יש גן עדן וגיהנום. כל החשיבה של האדם שהוא חושב שבדבר כלשהו זה טוב, בדבר אחר זה רע, זה חשיבה שגויה. למה זה חשיבה שגויה? כי גם אם יהיה לך הכי טוב בעולם, אתה תמיד תרצה יותר טוב. ותמיד תוכל להגדיל את זה פי אלף, אז הפי אלף יהיה הגן עדן והפחות יהיה גיהנום. זאת אומרת, המשוגעים הם מבחינתם, תביא אותם לגן עדן, ואז בגן עדן זה כמו נגיד שואלים מישהו, למה אתה חי? הוא אומר, אני חי כדי לעשות פה מעשים טובים, ואחרי שאני אמות אני אגיע לגן עדן. אוקיי, ושתהיה בגן עדן, למה אתה חי? אין מה, נגיד עכשיו, אוקיי, עשית מעשים טובים, הגעת לגן עדן. עכשיו אתה בגן עדן, מה אתה עושה שם? מה התכלית שלך שם? למה אתה חי שם? אז הוא אומר, לא, שם המטרה שלי זה ליהנות. קודם כל, אם עדיין יש לך מטרה, אז עדיין לא, אתה במצב מאוד חמור, אם עדיין יש לך מטרה. אבל אם בגן עדן אתה רק נהנה, אז זאת אומרת שהמטרה הסופית היא שרק תהנה. אז למה אתה צריך לחכות לגן עדן? תנסה להביא את עצמך פה לתחושה של גן עדן. למה, מה הסיבה שרק אחר כך או לפני כן? ואז נכנס פה הדיון שאנשים כאלה, יש אנשים שחושבים שבגלל שיש להם גוף, אז הם לא יכולים ליהנות מהחיים. זה גם כן איזה שטות. אז הם אומרים, לא, רק אם לא יהיה לי גוף, אני אוכל ליהנות מהחיים. אני נכנס לדברים האלה בקצרה, כי זה לא הנושא המרכזי. אבל יש כאלה שחושבים שבגלל שיש להם גוף, הם לא יכולים ליהנות מהעולם. הוא אומר, אחרי שאני אעזוב את הגוף, אני לא יכול ליהנות פה. כי פה יש גוף, איך אפשר ליהנות עם גוף? הגוף מגביל אותך, מצמצם אותך, בלה בלה כלשהו. ואז הוא אומר, טוב, אחרי שאני אמות, אז לא יהיה לי גוף, אז אני אהנה בענה אמיתית ורוחנית וכו' וכו'. אבל הדבר הזה לא נכון. כי משתי סיבות. קודם כל, גם אחרי שאתה מת יש לך גוף. גם אחרי שאתה מת יש לך גוף. איזה גוף? בדיוק כמו הגוף שפה. מה זאת אומרת? האני של האדם זה הגוף שלו. כשאתה אומר את המילה אני, זה הגוף שלך. לא משנה אם אתה אומר אני על החתיכת בשר הזאת, או שאתה אומר אני על התחושה שלך. שתיים זה גוף. זה לא משנה על מה אתה אומר את המילה אני. עצם קיומו של האני הוא הגוף. זאת אומרת שמצד האמת אין הבדל מהותי בין גוף גשמי לגוף רוחני. שניהם זה גוף, זה דבר אחד. דבר שני, נניח שבלי גוף אפשר ליהנות. מי נהנה בלי גוף? התודעה. אבל אותה תודעה נמצאת בתוך הגוף. מבחינתה אין הבדל בין גוף ללא גוף. אני רוצה, אחת השאלות שיש, שזה קשור גם לייעוד וגם עכשיו לנושא שעברת אליו, לגוף לא גוף, אז תענה בזמנך בקצב... לא, תכף, אז נשאל אותה בנפרד. כי זה קשור שנייה לזה. אבל נשאל אותה תכף בנפרד. בסדר. אני רק רוצה לסיים לגבי העניין של הייעוד. הנושא הוא פשוט. מי שיחשוב על עניין הייעוד, יראה שבסופו של דבר אנחנו מגיעים למצב שבו האדם מפסיק לחפש את הייעוד. זאת אומרת, עושר זה המקום שבו מפסיקים לחפש את העושר. הצלחה זה המקום שבו מפסיקים לחפש את ההצלחה. זה נקרא הצלחה. שאפתנות, אם תגיע לקצה שלה, זה המקום שבו תפסיק להיות שאפתן. בקצה אתה בעצם מפסיק, כי אם אתה עדיין ממשיך אז לא עשית בזה כלום. ולכן זה אומר שהייעוד שלך זה להגיע למצב של אין ייעוד. זאת אומרת, נניח שיש ייעוד כלשהו, ונניח, מה הייתה השאלה? האם יש ייעוד ואם כן מה? עכשיו בוא נניח שיש ייעוד. בוא נניח שבן אדם ישיג את הייעוד. מה יקרה אחר כך? אחר כך הוא יחיה בלי ייעוד. זאת אומרת שאחרי הייעוד, למה אתה אמור להגיע? למצב של אין ייעוד. זאת אומרת שמה הייעוד שלך? להגיע למצב שבו תיפטר מהרצון שלך להגיע לייעוד. יש? כן. ועכשיו אני אתן את זה מעוד כיוון. מעוד כיוון. שזה
יסגור את העניין מאוד איזה כיוון לגבי התכלית של המציאות. קודם שאלתי, קודם אמרתי בהתחלה שלמציאות שלנו אין תכלית, כי כל מטרה שלא תגדיר תמיד יוכל לשאול מה המטרה של המטרה ומה המטרה של התכלית. אבל זה בעצם אומר שהתכלית של כל דבר זה הדבר עצמו. זאת אומרת, אם אנחנו לא צריכים להגיע לשום מקום, אז הסיבה שאנחנו פה זה כי אנחנו פה. זאת אומרת, מובן עכשיו, הייעוד האמיתי של האדם, ממה שאני בא לומר עכשיו, הייעוד של האדם זה לחוות את הייעוד שלו בכל רגע. מה זאת אומרת? דמיין שלבן אדם יש ייעוד מסוים, ואז הוא מגיע אל הייעוד הזה. עכשיו הוא חווה הצי האושר, הצי השמחה, הצי השלמות. עכשיו את אותו דבר בן אדם צריך לחוות בכל דבר, בכל פעולה. בכל פעולה. לחוות הצי הייעוד בכל פעולה. הייעוד של האדם, ואז הכל מתחבר לנו בבת אחת. זאת אומרת, מצד אחד אין לך ייעוד, אתה לא צריך להגיע לשום מקום. מצד שני, יש לך ייעוד, כי אתה צריך לחוות את הייעוד. מצד אחד, אתה צריך להגיע למצב של אין ייעוד, של אני לא מחפש ייעוד. אבל להגיע למצב של אני לא מחפש ייעוד, זה רק אם אתה חווה את הייעוד שלך בכל דבר. זאת אומרת, יש סיבה ואין סיבה התחברו. יש תכלית ואין תכלית. זאת אומרת, אם אתה עושה את הדבר כדי לעשות אותו, אם אתה עושה כי אתה עושה, אם הסיבה והתוצאה מתחברים אצלך, זאת אומרת, למה אתה הולך? לא כדי להגיע, אתה הולך כדי ללכת. למה? אתה לא אוכל כדי לעבוד ועובד כדי לאכול. אתה אוכל כדי לאכול ועובד כדי לעבוד. אם אתה חי ככה, אז אתה בכל רגע של המציאות מפיק 100% הנאה, כי אתה תמיד עושה את הדבר בשביל את הפעולה בשביל הדבר עצמו. ואז מצד אחד אפשר להגיד שאין לך ייעוד, כי אתה לא מנסה אף פעם להגיע לשום מקום. ובצד שני אפשר להגיד שיש לך ייעוד, כי מבחינתך כל דבר הוא הייעוד שלך. ואז בעצם אתה משיג את הייעוד בכל דבר. מובן? עכשיו, אם אפשר לחדד את זה ברמה הפשוטה של קרקע כדור הארץ, אנשים שהם לא במודעות, אוקיי, כל דבר הוא הייעוד לכשעצמו ולא המטרה. כל עשייה שהיא, הדרך היא בעצם. עכשיו, ברמה הפרקטית, אנשים שנמצאים פה צריכים להתפרנס לדוגמה, אוקיי, שואלים אותי, מי שואל אותך עכשיו? בן אדם דמיין שהייעוד שלו זה להיות רופא. ושכנעו אותו, ההורים שלו, והוא דוקטור רציני. הוא צריך להציל אנשים שלא ימותו. כן, הוא נהיה רופא, והצטיינות, ועבד בבית חולים, ווואו. פתאום הוא הגיע לשלב שהבין שזה... כן, כשאמרתי שהוא צריך להציל אנשים שלא ימותו, זה היה בציניות, כי בסוף ימותו בכל מקרה, כן? אבל בסדר, הוא צריך להציל אותם שלא ימותו, ו... ברור שזה בציניות. הוא הגיע לשלב שהוא הבין שזה באמת אין לזה שום תכלית וזה לא, הוא כבר נמאס לו כבר מהעבודה הזאת. הוא מבין שאין לו ייעוד עכשיו, שכל צעד שהוא יעשה זה הייעוד. הוא כן צריך להתפרנס פה בכדור הארץ. הוא מבין שלא הוא בוחר את ה... אז אין שאלה בעצם. אז מצד אחד אין שאלה. צריך להתפרנס זה גם ייעוד. להגיד אני צריך להתפרנס זה גם ייעוד. מי אמר שאתה צריך להתפרנס? אולי אתה צריך להתפרנס. אוקיי, אז פשוט נגמרות השאלות. כי אם אני באה בהבנה הזאת, אז אין לי מה לשאול. מה זאת אומרת, מי אמר שאתה צריך להתפרנס? אתה צריך להתפרנס. אתה צריך, צריך זה ייעוד. כן. אם אתה בסוף יודע בוודאות שאתה מת, איך אתה יכול בכלל לעלות על דעתך שאתה צריך לחיות? ואת כאילו, הדבר, אחד הדברים הכי אבסורדים בעולם... לא, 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 איך אתה... לא אמרתי לך להרוג את עצמך, וגם אני עובד וגם אני אוכל. תבין, יש צדיקים, ועוד פעם במרכאות, תמיד זה במרכאות, שהם אומרים, בן אדם לא צריך לעשות השתדלות לעבוד. הוא צריך לשבת על הכיסא, ללמוד תורה, ואלוהים יביא לו את הפרנסה. אתה לא צריך לעשות שום השתדלות לפרנסה שלך, הכל יבוא לך מהשמיים. עכשיו, מה ההוכחה שהם טועים? זאת אומרת, לא, מי אמר, לא בטוח שהם טועים, אבל מה ההוכחה שהם לא מקיימים את מה שהם אומרים? כי מצד האמת, גם לאכול ארוחת בוקר זה נקרא לעשות השתדלות של פרנסה. זאת אומרת, כמו שלעבוד כדי להשיג את האוכל, בן אדם עובד כדי להשיג אוכל, כדי לאכול, כדי לחיות. עכשיו, מה הוא אומר? הוא אומר, תקשיב, אתה לא צריך לעבוד כדי להשיג את האוכל. אתה צריך להאמין באלוהים שהוא יביא לך את האוכל וזהו. אבל אם אתה כבר מאמין באלוהים שיביא לך את האוכל, אז תאמין באלוהים שעשות לך בריא בלי לאכול.
אם אלוהים יכול להביא לך את כל האוכל בלי לעבוד, אז למה אתה בכלל צריך לאכול? אל תאכל גם כן, תאמין בו. שב, תלמד חזק, ושיבוא לך, ושתהיה בריא, תחיה בלי זה. יותר מזה גם כן, למה בכלל אתה צריך ללמוד? הרי למה אתה לומד? יש פה עוד קטע. ושתבינו, יש פה דרגות. כי פרנסה זה לאו דווקא לעבוד כדי להרוויח כסף. פרנסה, גם לפרנס את הגוף, גם לאכול ולשתות ולישון, זה גם נקרא פרנסה, אתה מפרנס את הגוף שלך. ועכשיו אני רוצה לתת את זה בעוד הקצנה. אז קודם כל, הוא שאומר שהוא לא צריך לעבוד כי הוא סומך על אלוהים שיפרנס אותו, אז למה בכלל אתה אוכל? תסמוך על אלוהים שיפרנס לך את הגוף, שייתן לך לחיות בלי לאכול. הוא אומר שהוא לא צריך לעבוד כי הוא סומך על אלוהים שיפרנס אותו, אז למה בכלל אתה אוכל? תסמוך על אלוהים שיפרנס לך את הגוף, שייתן לך לחיות בלי לאכול. הוא אומר, לא, אבל אלוהים החליט שבעולם צריך לאכול כדי להיות בריא. טוב, אז אלוהים החליט שצריך לעבוד כדי להביא את האוכל. עכשיו אני אתן את זה, יקצין את זה עוד יותר. בוא נניח שבן אדם ישב בחדר סגור ויגיד, אני עכשיו רק לומד, מאמין באלוהים, אני גם לא אוכל. אני מאמין באלוהים שיעשה אותי בריא גם בלי לאכול. נגיד, גם הוא לא באמת מאמין באלוהים. למה? כי מה הוא עושה? הוא לומד. למה הוא לומד? כי הוא אומר, אם אני אלמד, אז אחרי שאני אמות, אני אקבל גן עדן. אבל אם אתה, אז זאת אומרת שהוא עובד בשביל פרנסה לעולם הבא. יש אחד שעובד, הוא אומר, אני לא צריך לעבוד בשביל פרנסה, אל תשתדל לפרנסה, אל תסמוך על אלוהים ותן לך פרנסה. אבל אם אתה כל כך מאמין באלוהים שהוא טוב, ושהוא עושה הכל בחינם, אתה חל חשבונו, והוא יכול לפרנס אותך, והוא מפרנס את כל העולם, למה שהוא לא יפרנס אותך? אז אותו דבר, גם ברוחניות, למה אתה צריך כל כך להתאמץ, לעשות כל כך הרבה פעולות? כדי לקבל איזה משהו טוב לעתיד לבוא. איך זה עונה לתשובה לדבר? שזה רגע אחד, זה היה לגבי העניין של האם לגבי העניין שצריך פרנסה. עכשיו, מצד שני אבל, מי באמת אמר שצריך פרנסה? מי החליט את זה? זה בן אדם מחליט. עכשיו, מה האבסורד פה, שחייבים לזכור את האבסורד? משהו פה לא הגיוני בסיפור. לא יכול להיות שבן אדם בא לעולם, מת בסוף, והוא בטוח שהוא צריך להתאמץ כל כך הרבה קשה כדי לא למות, למרות שהוא בסוף יודע שהוא ימות. משהו פה לא מסתדר, כאילו. הרי מראש אתה יודע שבסוף תמות. אז למה אתה מתאמץ כל כך קשה לא למות? כאילו, זה לא הגיוני. כאילו, בן אדם קם בבוקר, הולך לעבוד, מזיע, מתאמץ, הבוס שלו צועק עליו, הלקוחות שלו צועקים עליו, והוא מתאמץ. ולמה אתה מתאמץ? כדי שיהיה לי מה לאכול. ולמה אתה רוצה לאכול כדי שאני אחיה? אבל אתה לא קולט שבסוף אתה מת. כאילו, מה אתה כל כך מתאמץ? אתה מבין את זה, אז פתאום אתה מאבד את המשמעות. כאילו, אתה חיים הופכים למות שם, כאילו מאוד... יכול להיות, לא אכפת לי עכשיו מה החיים הופכים. השאלה מה האמת, קודם כל. החיים מבחינתי שיהיו רעים. נגיד שזה אמת, עכשיו פתאום אתה... לא יודע, קודם כל זה לא נכון. למה כאילו לקום בבוקר? לא, אבל השאלה נכונה, לא אכפת לי שבן אדם יאבד את המשמעות השאלה, אבל היא נכונה. אם אתה, משהו פה לא הגיוני בהתנהלות של בני אדם, הם כאילו מתאמצים להשיג משהו שהם מראש יודעים שהם יפסידו אותו. זאת אומרת, זה כמו נגיד שקבוצת כדורגל מתאמנת, למרות שהם מראש יודעים שהם יפסידו במשחק. אז הם ישבו ויחכו למות פשוט. יכול להיות, כן, אולי. אולי, אני לא יודע, אני דרך אגב לא יושב ומחכה למות, אני רעב, אני אוכל. אפילו אם אני צמא, אני שותה. נכון. באופן קבוע, אז תשבו, תחכו למוות. זה עד שלוש שאלות בכלל. תכינו שאלות, אתם שואלים שאלות, אז... אני שואל שאלה עקרונית. האם זה... שאלות, תשאלו את השאלות, אבל אין שאלה באמת. אני רוצה לתת דוגמה. נגיד שעכשיו בן אדם צריך לצאת לשדה קרב. בן אדם צריך לצאת לשדה קרב, והוא אין לו כלי נשק בכלל. אין לו שום כלי נשק. הוא עכשיו יוצא לדו קרב, הוא יוצא לדו-קרב, כמו במערבונים. אחד מול השני הוא יוצא לדו-קרב עם מישהו שהוא יש לו אקדח? יש לו לא אקדח, יש לו נשק אוטומטי, יש לו תותח? יש לו, והוא אין לו שום כלי נשק. האם זה הגיוני שבן אדם בלי כלי נשק, שיודע מראש שהוא יפסיד להוא שנמצא עם כלי נשק, האם זה הגיוני שהוא יתכונן לדו-קרב? למה אתה מתכונן? הרי בכל מקרה בסוף אתה מת. כאילו, זה לא, משהו פה לא הגיוני בסיפור. אם אתה מראש יודע שהקבוצה שלך תנצח, אז למה אתה מתאמץ כל כך? אם אתה מראש יודע שבסוף תמות, למה אתה כל כך מתאמץ? כאילו, מה העניין? זה לא הגיוני, משהו פה לא הגיוני בסיפור. אני יודע את התשובה, אבל יש פה משהו
משהו פה, אנשים מטורפים על כל הראש. כאילו הוא מתאמץ, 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 הוא מפחד שיפטרו אותו. למה אתה מפחד שיפטרו אותך? שלא יקרה לי. ומה יקרה? ואם זה יקרה, לא, לא, שלא, ואז אני חולה ואני אמות. אבל זה פותח את השאלה מצד אחד, ואז מצד שני הזמן. מה עכשיו? קודם כל, מי אמר ש... אתה שואל אם זה נכון, אז מה עכשיו? לא יודע, צריך לחשוב. אני לא מפחד משאלות. השאלה היא במקומה עומדת. לא אכפת לי מה, מה התשובה תהיה, ולא אכפת לי כמה סחחורת גורמת השאלה. השאלה צריכה להישאל. מי שיש לו כאבי ראש, שיקח, שיקח, לא נעשה פרסומת לזה, אסור. קיבלתי תשובה, ומה עכשיו? רגע, נו. יש פה עוד פעם. ועכשיו יש פה עוד שאלה. נניח שאומרים לך, אתה לא צריך לאכול, קיבלת פטור מלאכול, אתה באמת יכול לא לאכול? אתה בכל מקרה תרצה להמשיך לאכול. אנחנו עוד פעם חוזרים לקטע של הבחירה. האם בכלל יש לך בחירה? נכון, אין ייעוד, אין בחירה, אז אין שאלה. אבל הוא לא מבין את זה ככה. אז איך אתה חושב שאני מבין? אני יכולה לשאול עכשיו שאלות שאנשים שואלים אותי, לא, בסדר, כדי שנחדד אותם. שבאמת פעם ימינו אותי, מבחינתי באמת כבר אין שאלה. זה לא שאני אשאל שאלה, תענה לי עוד פעם שאין בחירה. אני אומר לעצמי, אני שואל אותך, כי אני חושב לעצמי, סבבה, כל הבעיות האלה, בכל, השאלות שלהן הן שאלות, אבל ברגע שאתה מבין, בסופו של דבר, שאין ייעוד, אז אין שאלה על זאת משמעות בכלל, כי אין ייעוד. כי זה לא משנה, תכלס. כשאין ייעוד, אם באמת בן אדם חווה שאין שום ייעוד, הוא חווה צי השלמות. הוא אף פעם לא חי יותר טוב מזה. מצוין. למה? רגע, למה? כי אם אין ייעוד, תבין, לחוות... מה זאת אומרת אין ייעוד? מה זה לחוות אין ייעוד? לחוות אין ייעוד פירושו לחוות שאין שום דבר בעולם שיש לו ייעוד. ואז יש זרימה מוחלטת. רגע, רגע, שנייה. כי אם בן אדם אומר, לחיים שלי אין ייעוד, אבל לעולם יש ייעוד, אז הוא לא, עדיין לא הגיע לאין ייעוד המוחלט. הרי איך התחיל כל הסיפור? השאלה מה הייעוד של האדם היא בעצם נובעת מזה שהאדם חווה שלפעמים יש ייעוד לדברים בעולם. משם התחיל העניין. עכשיו נגיד שבן אדם הולך ברחוב, פתאום נופל עליו, מישהו נופל עליו מלמעלה מים. Okay. הוא שואל, רגע, למה נפל עליו מים? מי זרק את זה? מה, הוא שטף את הבית או שהוא רצה לשפוך עליו? זאת אומרת, הוא מחפש את הייעוד. למה בן אדם רע לו בחיים? כי הוא מחפש ייעוד. סיבה. הוא מחפש סיבה, קורה לו משהו, ולמה אני חולה, ולמה אני בריא, ולמה זה הצליח לי. הוא באמת חושב שיש סיבה למה זה קורה. עכשיו, אם בן אדם מגיע להבנה, אם בן אדם קצת מתבונן בדברים, הוא אומר, רגע, בוא, לאיפה הכל, לאיפה כל הסיפור הזה הולך? יש פה עולם שלם של אירועים, לאיפה כל התהליך כולו הולך? כאילו, במקום להסתכל לאיפה אני מתקדם, אדם צריך להסתכל לאיפה העולם הזה מתקדם. כאילו, מה קורה פה? כאילו, לאיפה כל הדבר הזה זורם? ואם אתה קולט שהדבר הזה זורם לשום מקום, ולמה הוא זורם לשום מקום? לא כמטאפורה, גם כפשוטו, למה הוא זורם לשום מקום? כי הוא בא משום מקום. המקום נוצר משום מקום, וחוזר לשום מקום. זה מחזוריות כזאת, מקום אין מקום, מקום אין מקום. הרי יש לך, כאילו, היווצרות, ואחר כך זה העלמות, היווצרות והעלמות. ואם בן אדם מבין את זה, אז ממילא הוא מבין... כאילו אם בן אדם חווה שלשום דבר אין סיבה, אבל הוא חווה את זה במוחלטות, ממילא זה אומר שכל דבר הוא הסיבה של עצמו. ואם בן אדם נגיד חולה, גוסס, והוא סובל, והוא אומר למה, למה זה קורה לי? והוא מבין ש... אתה יודע למה זה קורה לך? כדי שזה יקרה לך. כל התהליכים כולם בעולם קיימים כדי שזה יקרה לך, זה הייעוד. אתה יודע מה הייעוד שהעולם קיים? כדי שעכשיו תסבול. הוא באמת חווה את זה, לא לטובה או איזו שטות אחרת. הוא באמת חווה שכל הייעוד של כל העולם כולו נוצר בשביל שעכשיו תסבול. עולה אפס. לא משנה, כל דבר. לא משנה, לא. לא משנה, אז הוא נהנה. כי הוא אומר, וואלה, כל העולם כולו נברא בשביל עכשיו, אז ברור שטוב לי. אני רוצה שתרחיב ותחדד, תיתן את נקודת מבט שלך, התפיסה שלך. אנשים שהם חיים לפי סימנים. מה זה לפי סימנים? לא דברים קטנים, אנשים דברים משמעות. הם ממש חיים לפי זה. הם הולכים נגיד לאירוע מסוים, בדרך קרה מונית, הנהג מונית קרה לו משהו, אחרי כן מישהו כבר או משהו יאסוף אותם, גם כן קרה לו משהו.
מתפקשש לגמרי. והם מבינים את זה כסימן מהמציאות שנותנת להם... הם לא צריכים להגיד ללכת לשם. כן, או תצור, לא מתאים, שאין בבית, או תעשה משהו אחר. אין להם רוצה לעשות משהו, ורואה שזה לא מצליח, הוא אומר, אוי, זה סימן שאני לא צריך לעשות. אנשים חיים לפי הסימנים האלה, ברמה, לא מדבר בתאים הקטנים, שזה באמת אולי טיפשי, אבל בדברים מהותיים, והם רואים אחרי זה שאכן לא הייתה סיבה... יש פה הרבה תשובות. יש פה הרבה תשובות. קודם כל, נגיד שבן אדם רוצה לעשות משהו, אז הוא מתחיל לעשות אותו ורואה שהוא לא מצליח. ואז הוא אומר, או, זה סימן שאני לא צריך לעשות את זה. אולי הפוך. אולי זה אתה צריך לעשות אותו, ורק נותנים לך מכשול לבדוק אם אתה תהיה מספיק חכם להבין שאתה צריך או לא. לדוגמה, בן אדם, נגיד רעב, הולך למקרר, רואה אין אוכל, הוא אומר, או, זה סימן שאני לא צריך לאכול. הוא אומר, לא, זה סימן שאני עכשיו צריך ללכת למכולת לקנות אוכל. זאת אומרת, הוא לא מפרש את הקושי שלו להשיג את המטרה כסימן לכך שלא צריך להשיג את המטרה. הוא לא אומר, טוב, אם לא מצאתי אוכל במקרר, אז אני לא צריך לאכול. זה סימן מהיקום שלא צריך לאכול. הוא אומר, לא, זה סימן שצריך להתאמץ להשיג את המטרה. זאת אומרת, שאם אתה מתחיל לעשות משהו, ואתה רואה שזה לא מצליח לך, מי אמר שזה סימן שאתה צריך להפסיק אותו? אולי זה סימן שאתה צריך להתאמץ עוד יותר. מי החליט שזה סימן ככה? אולי זה בכלל סימן הפוך. זה קודם כל כעיקרון. זה הובן הנושא, זה הובן הנקודה. זאת אומרת, בכל פעם שבן אדם מוצא סימן שהוא צריך לעשות משהו, אולי זה סימן הפוך בכלל. עכשיו, לפעמים זה גם קורה הפוך. בן אדם לדוגמה נגיד ניגש למקרר, אז הוא רואה שם מלא עוגות. אז מה זה אומר? זה סימן שאתה צריך להתחיל לזלול עוגות? לא. זאת אומרת, יכול להיות שעכשיו אתה אדרבה, למרות שקל לך לעשות את זה, אתה צריך להתגבר על זה. מה שאני בא להגיד, שלפעמים בן אדם רוצה לעשות משהו, אז זה מצליח לו, ואומר, או, זה סימן שזה טוב, אולי לא, אולי זה סימן שזה רע. שבן אדם נגיד נמצא בתהום, מדרדר, אז הוא אומר, או, זה סימן שאני צריך ליפול, שאני צריך להמשיך בתהום. לא, אולי בכלל אתה צריך להתנגד, אולי בכלל אתה צריך לברוח. זאת אומרת, שכאשר בן אדם מצליח לעשות משהו, והוא חושב שזה סימן שהוא צריך להמשיך את זה, יכול להיות הפוך, אולי זה סימן שאתה הולך להידרדר, כי גם בהידרדרות, לפני שאתה נופל, זה גם כן צניחה חופשית אל הגיהנום, גם בדרך לגיהנום, שאתה צונח למטה, אתה גם אומר, הנה, אני עכשיו בדרך לגן עדן. אתה אפילו חווה את הרוח בדרך, אפילו יש לך עברור, אבל אתה לא קולט שבסוף אתה בדרך לגיהנום, ולעומת זאת, אם גן עדן זה למעלה, אתה מטפס, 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 תומר, רגע, קשה, אולי זה סימן שאני לא צריך להגיע לשם. כן, לא, אולי זה מה שאני צריך להתאמץ. אתה בנפילה, אם אתה נופל, אם אתה לא יכול לעצור את זה, אתה לא יכול לעצור את זה. אבל השאלה מלכתחילה היא בן אדם שחושב שיש לו בחירה, הוא אומר, רגע אחד, אני יש לי סימן, מה אני צריך לעשות? להתייחס לסימן הזה ככה או להתייחס לסימן הזה אחרת? ואני, מה שאני אומר לאדם, זה שתבין שהחוכמולוגיות שלך עם הסימנים היא לא באמת מוחלטת, כי כל דבר שלא תביא, אולי בכלל אתה צריך לעשות הפוך, אולי בכלל זה סימן שאתה צריך להתגבר, אולי זה סימן שאתה צריך להתגבר הפוך, כאילו לכל החמה. אם אתה חושב שאתה צריך, אולי זה רק ניסיון, כי במציאות זה לא רק סימנים מה צריך, זה גם ניסיונות. גם לבדוק, לנסות אותך, לראות אולי תתגבר, אם יהיה לך שכל, זה דבר ראשון. דבר שני, לגבי העניין של הסימנים, יש פה עוד איזה עניין. העניין הזה נובע מהטיפשות של האדם שהוא חושב שהוא צריך להגיע לאיזה נקודה. הוא בטוח שהוא צריך להגיע לאיזה מקום, אז הוא אומר, יש לי סימן מה אני צריך לעשות. אבל אם המציאות הייתה כל כך אוהבת אותך ורוצה שתגיע לשם, הייתה מביאה אותך לשם, היא לא הייתה צריכה להביא לך את הסימנים. הרי מבחינת המציאות, לעבור, בואו נגיד לדוגמה שכל אחד נגיד ידמיין איך המציאות תהיה בעוד שנה. כן, אבל המציאות היא זו שמביאה לבן אדם את הסימנים, ויש הרבה אנשים שהם גם כתבו ספרים, זה לא העניין שהם כתבו ספרים, פשוט, הם קיבלו מסר לנסוע למקום מסוים לאיזו כנסייה, הגיעו לכנסייה, פגשו שם מישהו שקיבלם אותם במשהו שהם אוהבים. ובסוף הכל היה רע. מי אמר שזה סימן טוב? אולי יש סימן רע. בחיים שלהם, עם הסימנים. אבל הפוך, אבל אני שמעתי על אחד שחלם חלום שהוא צריך לנסוע לאיזה עיר, ושאם הוא יישא לאותה עיר, הוא יזכה בלוטו. ואז הוא אמר, עכשיו זה ניסיון, אם אני אשא לשם או לא. במקום לפרש, הוא צריך לנסוע, הוא פרש, לא, אני לא צריך לנסוע. ואז הוא נשאר בעיר שלו, מילא לא טוב, וזכה בעיר שלו. זאת אומרת, מי החליט? זהו במקרה נסע והצליח. על כל אחד שהקשיב לסימנים והצליח, יש סיפור על אחד אחר שהקשיב לסימנים ולא הצליח. ויש סיפור על אחד אחר שלא הקשיב לסימנים והצליח. זה לא מוחלט. אין בזה מדע מדויק. כל שכן שאף אחד לא מגיע לתכלית הסופית. בוא נניח שהקשבת לכל הסימנים ותקשיב לכל הסימנים ובסוף תגיע, לאיפה תגיע?
איפה אתה מגיע בסוף? לא עניין שלהגיע לאיזשהו מקום, זה עניין שהדרך נעימה יותר, זורמת יותר. סתם, כי אתה טיפש, כי אתה מייחס משמעות, אתה אומר, כנראה שיש לי איזו מטרה. נעימה יותר, אולי קשה יותר. אתה לא מתקדם לשום מקום, אז לאיפה, איך יכולה להיות דרך נעימה יותר? עכשיו, העניין הוא שהבן אדם חושב שהוא צריך להגיע לאיזה מקום, אז הוא אומר, יש לי סימן שאני צריך להגיע לשם. הטיפשות שלך חושבת שזה סימן. מצד האמת, הסיבה שהדבר הזה קרה, זה כדי שתהנה מהדבר עצמו. זאת אומרת, אם נגיד רצית לצאת לאירוע ופתאום נפלת ושברת את הרגל, המטרה היא שתהנה מעצם זה ששברת את הרגל, בלי קשר לאיפה, מה זה עכשיו, נכון. אם תלך, יכול להיות שאתה צריך ללכת לאירוע למרות שהרגל שבורה, יכול להיות שלא, מה זה קשור? זה גם ליהנות מהדבר עצמו, לדוגמה, לא זוכרת את קוראים לבן אדם, הוא רצה מאוד איזה משהו, להצליח ב... כי הוא אהב את זה, לא בגלל שצריך או משהו כזה. ואז בעצם הוא, איכשהו החליט שהוא רוצה להיות X או Z, אז פתאום הוא קיבל בן אדם שפנה אליו באותו נושא. היה אחד שמאוד רצה להתאבד ובדיוק הוא הלך למטבח וראה סכין. מה זה אומר? שיש סימן מקום שהוא צריך לרצוח את עצמו? אין לזה משמעות. אין לזה משמעות. הוא אומר, הנה, מצאת סימן, עכשיו צריך... אין לזה משמעות. מי אמר שזה טוב? זה שהוא רצה והוא מצא את זה. בן אדם רצה, לא יודע מה, רצה כל לפגוע בעצמו, פתאום הוא מצא, הנה, מצאתי... מה, מי החליט? אין לזה משמעות. אין לזה שום משמעות. עכשיו, יש לזה מלא, יש לזה מלא היבטים, מלא היבטים. היבט נוסף לדוגמה, התכליתיות. כשסיפרתי לך מה קרה לי, נגיד, עם השיטוט הזה, אמרת לי שיש לזה סימן. הקטע שהאדם, השאלה איך האדם חווה את המציאות. כי אם בן אדם חווה את המציאות שהכל טוב לו תמיד, אז אין לו שום שאלה בכלל. אז במילה הוא לא שואל. בעצם שאתה מספר שקרה לך משהו, אתה בעצם חווה את זה כמשהו משמעותי, אחרת לא היית מספר. אתה לא מספר, אתה יודע, היום ישבתי בחדר ואף גרגיר אבק. לא, אתה סיפרת סיפור. סיפרתי לך את זה בצפוקיה, כאילו... בסדר, אבל אתה ייחסת לזה משמעות יותר מאשר לגרגיר אבק. זאת אומרת, אתה עצמך. אם מבחינתך זה כמו גרגיר אבק, אין שאלה מה הגרגיר אבק הזה שאף באוויר מסמן לי לעשות. כלום, מסמן לך לא להזיז את הראש, לא לנשום אותו, מה הוא מסמן לך? אבל מה שמישהו ש... זה פסול שהם יחסים לזה משמעות? אז עכשיו נביא את זה מכיוון אחר. מצד האמת, שום דבר לא פסול. מה שפסול זה שבן אדם מזגזג. זאת אומרת, אם נגיד החלטת שאתה מתייחס לסימנים שקורים לך בחיים, אז מעכשיו תתייחס לכל דבר, לכל סימן, כל דבר שקורה לדך, כל משפט שאתה הולך במקולת ומישהו אומר משפט לדך, תשאל מה זה מרמז לי? מה זה אומר? תחפש את המשמעות של כל דבר. לא ייתכן שרק כשקורה איזה דבר גדול אתה אומר יש לזה משמעות, וכשקורה דבר קטן אתה אומר אין לזה משמעות. מה זאת אומרת? זה שאתה טיפש ואתה לא מבין את המשמעות של הדבר הקטן, זה לא אומר שאין לו משמעות. יש משמעות גם לגדול וגם לקטן. או שיש משמעות לכל דבר, או שאין לי משמעות לשום דבר. אי אפשר להגיד לחלק מהדברים יש, לחלק אין. לא הגיוני. למה לא הגיוני? כי אם יש מישהו אחד שעושה את הכל, אז כל מה שהוא עושה זה עם משמעות. ואם אף אחד לא עושה שום דבר, אז לשום דבר אין משמעות. עכשיו, אם בן אדם אומר, אני מתייחס לסימנים, טוב מאוד. אבל כל דבר זה סימן. כל דבר אתה צריך להתייחס אליו כאלה סימן. ואם בן אדם יעשה את זה מספיק פעמים, בסופו של דבר הוא יבין את האמת שאין לזה שום משמעות. כשאני אומר שאין לזה שום משמעות, הכוונה היא שזה המשמעות. תראה, כשקורה לך משהו... תסביר. כשאני אומר שבן אדם, אם בן אדם יחפש, בן אדם נגיד בא, אומר... מה צריך לעשות? לחפש משמעות של כל דבר או לא לחפש? אני אומר, מה שבא לך תעשה? בא לך לחפש, חפש, בא לך לא לחפש, אל תחפש. אבל, עד הסוף, אם מספיק פעמים תחפש משמעות, כל דבר שקורה לך תשאל מה המשמעות, בסוף תראה שאין שום משמעות לשום דבר. אם כל מה שקורה לך מעכשיו תגיד אין לזה שום משמעות, בסוף תראה שיש משמעות לכל דבר. מה זאת אומרת? כי כשאני אומר שאם בן אדם נגיד יחפש את המשמעות של הדברים שקורים לו, מה הסימנים, מה זה מרמז, מה אמרתי? אמרתי, אין בעיה שאתה מחפש את המשמעות של זה, אבל תחפש את המשמעות של כל דבר, כל דבר שקורה לך. לדוגמה, חייגת נגיד בטלפון ופתאום שמעת צליל אחר, מה המשמעות של זה? עשית משהו, פתאום איבדת ריכוז, מה המשמעות של האיבוד ריכוז? רצית לקשור את השרוך של הנעל, פתאום השרוך לא נקשר לך, מה המשמעות של זה? מה זה מרמז לך? כל דבר יש לו משמעות. למה? זאת אומרת, אם אדם נגיד, דוגמה, נגיד, התלבט אם לצאת לעשות ריצה או לא, אז הוא בא מחפש את הנעלי ספורט, הוא לא מוצא אותו, הוא אומר, זה משמעות שאני לא צריך לעשות עכשיו ריצה. אוקיי, ובוא נניח לדוגמה, שמצאת את הנעלי ספורט,
ועכשיו אתה בא להכניס תנה, את הרגל, ואתה לא, נגיד, לא בא לך בקלות. או נגיד, פתאום אתה באת לצאת מהבית, ופתאום הרגל שלך טיפה התעקמה בזווית. גם לזה יש משמעות. אם יש משמעות לזה שלא מצאת את הנעליים, או נגיד בן אדם מתלבט אם לצאת לעשות ריצה או לא, והוא מסתכל ופתאום רואה נעלי ספורט, הוא אומר, או, זה סימן שאני צריך לצאת. לא, אז אין בעיה שתייחס לזה משמעות, אבל אז תייחס לכל דבר משמעות. עכשיו, לכל דבר פירושו, לכל דבר, אפילו ברמת מחשבה, מחשבה ורגש. כל דבר שאתה מרגיש תייחס לו משמעות. נגיד אתה עושה איזה משהו ואתה פתאום מרגיש משהו, למה אני מרגיש את זה? מה המשמעות? מישהו מדבר איתך ואתה פתאום מרגיש משהו, למה אני מרגיש את זה? מה המשמעות של זה? תתחיל להתייחס לדברים הכי דקים. גם ברמת מחשבות. אתה קורא איזה ספר, פתאום קופץ אתך מחשבה, רגע, למה מחשבה הזאת קופצה לי? מה היא מרמזת? אל תגיד, זה סתם מחשבה. לא, מה הסיבה? מה המשמעות שלה? כל דבר יש לו משמעות. עכשיו, אם אתה תעשה את זה מספיק פעמים, בסופו של דבר אתה תראה שאין שום משמעות לשום דבר. מה זאת אומרת? כי בסופו של דבר אתה תראה שאין שום משמעות בכלל לשום דבר פה, ואז אתה בעצם תבין שלכל דבר יש משמעות, כי כל דבר הוא המשמעות. ואני גם אבין, אתן את זה מאוד כיוון. אם בן אדם באמת יחפש את המשמעות של כל דבר, של כל מחשבה, של כל דיבור, של כל פעולה, של כל רגש, בסופו של דבר הוא יגיע למצב שהוא יחווה משמעות בכל דבר. מה זאת אומרת? אחת מההגדרות של העושר זה חיים עם משמעות. ואני אומר שבן אדם שיחפש את המשמעות בכל דבר, או שיחפש את האין משמעות, לא משנה, שיבחר כל צד, ילך לקצה, בסופו של דבר הוא יחווה משמעות בכל דבר. מה זאת אומרת? שכל דבר יהיה בעל משמעות עבורו. גם אם הוא עכשיו ילך ברחוב והוא יחטוף מכות, הוא יהיה מאושר. הוא יחווה את זה כדבר משמעותי. יש פה דבר מאוד רציני שקרה לי. זה הסיבה שהעולם נברא, זה כדי שעכשיו אני אסבול. לדוגמה. אתה אמרת עכשיו, זה בן אדם שיחפש משמעות בכל דבר, כל דבר עד הפיפס הכי קטן. עד הפיפס הכי קטן, הוא יגיע בסופו של דבר. וזה שאין שום משמעות לכל דבר, ויש משמעות לכל דבר. זה שני הפכים. כן, אמרת גם מי שלא יחפש משמעות. גם אותו דבר. גם יגלה שיש משמעות לכל דבר. נכון, אז מה השאלה? תסביר. מה השאלה? כי אמרתי שני דברים הפוכים. לא, אתה אמרת שני דברים אחרים. אני אולי לא עקבתי נכון. אמרת גם מי שיחפש משמעות בכל דבר יגיע להבנה שיש משמעות, לא שאין משמעות. לא, אני תמיד אומר... אמרת גם וגם. אני תמיד שאני אומר, אני תמיד רגיל להגיד את ההפך. אני אומר, אם תחפש תראה שאין, אם תאין תראה שיש. ואחר כך אני גם אומר שהיש ואין בכלל אחד. זה הרעיון. עכשיו, למה מי שיחפש משמעות לכל דבר תראה שאין שום משמעות לשום דבר? כי בוא נניח שלכל דבר יש משמעות. מה זה נקרא משמעות? משמעות פירושו שהדבר מוביל אותי לאיפשהו. מה המשמעות של הדבר? כי הוא משרת איזה מטרה, אוקיי? אבל ברגע שאתה אומר על דבר שהוא משרת מטרה, אתה בעצם אומר שאין לו משמעות. מצד אחד אמרת שיש לו משמעות, אמרת, תדע לך שלכל דבר יש משמעות. כל דבר הוא לטובה, כל דבר הוא למען תכלית, כל דבר הוא למען מטרה. אבל ברגע שאתה אומר שיש דבר אחד בעולם, כל שכן כשאתה אומר שכל דבר בעולם הוא משרת איזה מטרה, אתה בעצם אמרת שהוא עצמו לא מספיק משמעותי. כי הוא משרת משהו יותר משמעותי ממנו. אם דבר, אם לדוגמה בן אדם נגיד רצה לצאת מהבית ופתאום נשברה לו הרגל, והוא חושב שזה בשביל שהוא לא ילך לאירוע, אז הוא אומר, יש משמעות לזה שנשברה לי הרגל. מה המשמעות? כדי שאני לא אלך לאירוע. זאת אומרת שהוא מצד אחד אמר שיש משמעות לזה שנשברה לו הרגל, אבל מצד שני הוא אמר שאין לזה מספיק משמעות. כי הוא אומר, זה לא מספיק משמעותי. זה שהרגל נשברה בפני עצמה, זה לא מספיק משמעותי. המשמעות של הדבר נובע מדבר אחר שהוא יותר משמעותי. זאת אומרת שהוא בעצם הפחית את כוח המשמעות של הדבר עצמו. עכשיו, ואז מה המשמעות? עכשיו, זה הרעיון. עכשיו, ומשמעות מוחלטת, פירושו שיש משמעות למה הדבר הזה עצמו קרה. הרגל שלך נשברה, יש סיבה למה נשברה כדי שתישבר. אתה אמור לחוות משמעות, את שיא המשמעות, את פירושו שיש משמעות למה הדבר הזה עצמו קרה. הרגל שלך נשברה, יש סיבה למה נשברה כדי שתישבר. אתה אמור לחוות משמעות,
הציע משמעות, הציע שלמות, את תכלית כל הבריאה, את תכלית כל העולם, בזה שנשברה לך רגל, בלי קשר למה שיקרה אחר כך. עכשיו, מי שיחפש משמעות של כל דבר, נגיד לדוגמה נשברה לו הרגל, ואז הוא אומר, אוקיי, למה נשברה לי רגל? כדי שאני לא אלך לאירוע. ואז הוא ישאל, טוב, ולמה אני לא צריך ללכת לאירוע? מה המשמעות של זה שאני לא אלך לאירוע? כאילו, מה, לאיפה זה מוביל? אוקיי, נשבר הרגל כדי שאני לא אלך. ולמה אני לא צריך ללכת? כדי שאני לא אפגוש את ההוא. ולמה אני לא צריך לפגוש את ההוא? כדי שאני לא אריב איתו. ולמה אני לא אריב איתו? כדי שאני אהיה מאושר. ולמה שאני אהיה מאושר? כדי שיהיה לי טוב. ולמה יהיה לי טוב? כדי שיהיה לי את מה שאני רוצה. ולמה שיהיה לי את מה שאני רוצה? בסופו של דבר הוא יראה שאין לזה שום משמעות. זאת אומרת, כל מה שהוא חשב שזה משמעות כל כך גדולה, הוא יראה שאין לזה שום משמעות. זאת אומרת, כי אם כל דבר ברצף יש לנו ציר זמן עם אירועים, אם כל אירוע המשמעות שלו זה שהוא מוביל לאירוע הבא, זאת אומרת שכל האירועים אף פעם לא נעצרים. כאילו, כל דבר יש לו עוד משמעות ועוד משמעות ועוד משמעות ועוד משמעות. זאת אומרת שאין שום משמעות בעצם. כי אם כל דבר יש לו משמעות, אז זאת אומרת, אם כל דבר מוביל למשהו אחר, אז לשום דבר בסופו של דבר אין משמעות, כי שום דבר בעצם לא מוביל לשום מקום. להגיד שכל דבר מוביל לאיזה מקום, להגיד שתמיד יש יותר טוב, זה בעצם להגיד שאין טוב. נגיד בגן עדן, אומרים כן, ואז בגן עדן תוכל להתקדם. זה אומר שגם שם יהיה לך רע. מה שונה הגיהנום של פה מהגן עדן של שם? אם בשני המקומות אתה יכול להתקדם, אז בשני המקומות רע לך. הרי גם בגן עדן, בסיפורים, גם שם יש קטגוריות ומחלקות, ויש גן עדן למתקדמים, וגן עדן למתקדמים יותר, וגן עדן שלב א', וגן עדן שלב ב', וגן עדן תוכנית מגירה, וגן עדן התכלית הסופית, כל מיני גן עדנים. אבל תמיד אומרים, אתה יכול להתקדם, אבל אם אתה יכול להתקדם, אז מה זה שונה מהדרג שיש פה? הרי כל הסבל שיש פה, זה בגלל שאתה יכול להתקדם, אתה אף פעם לא מלא, אין לך אף פעם שלמות, אתה מי יכול להתקדם, אז גם שם ידפקו אותך בסיפור אחר. תראו לך, זה גן עדן, עכשיו תהנה מזה שאתה יכול להתקדם. העניין הוא, נראה שאם אתה תמיד יכול להתקדם, בעצם אין משמעות לשום דבר. עכשיו, בוא נניח שלכל התהליכים יש איזו תכלית סופית, שפה נעצרים. נגיד לדוגמה, נגיד שכל דבר יש לו, הוא מוביל לאיזה דבר, עד שבסוף אנחנו מגיעים לאיזה נקודה שהיא המטרה הסופית. עכשיו נשאל, רגע, ומה המשמעות שלה? עכשיו יש שתי אפשרויות. או שהמטרה הסופית מובילה למשמעות אחריה, ואז עוד פעם במילה אין שום משמעות לשום דבר, כי אם גם המטרה הסופית מובילה למשמעות אחריה, אז אין שום משמעות לשום דבר. או שהיא לא מובילה לשום דבר, ואם היא לא מובילה לשום דבר, גם כן אין איזה משמעות. זאת אומרת, כי אם האירוע האחרון, אתה אומר, נגיד, מה התכלית שלשמה כל האירועים קורים? כדי שבסוף יהיה לנו טוב. אוקיי, ולמה אנחנו צריכים שבסוף יהיה לנו טוב? עכשיו יש שתי אפשרויות. או שזה מוביל למשהו אחר, ואז במילה אין שום משמעות לזה שיהיה לנו טוב, כי גם זה עצמו מוביל למשהו אחר. או שאין שעות שזה לא מוביל לשום מקום. ואם זה לא מוביל לשום מקום, אז עוד פעם אין איזה שום משמעות. זאת אומרת, בכל מקרה אם אתה אומר שהמשמעות של הרגע הזה היא נגזרת מהרגע הבא, אז גם אם תגיד שזה עד הסוף, אין שום משמעות, וגם אם תגיד שיש סוף, אז אין שום משמעות, כי תמיד בסוף אתה תגיע לאין משמעות, איך שלא צובב את זה. ודבר נוסף שצריך לזכור, שברגע שאתה אומר שמשהו מסוים הוא בשביל משהו אחר, שדבר מסוים הוא כדי להשיג תכלית אחרת, זה מתקשר לעניין של הייעוד. כשאתה אומר אני עושה כדי להשיג דבר אחר, זה אומר בעצם שכרגע זה לא שלמות, כי אתה בעצם מפחית את המשמעות של הדבר. אתה אומר, זה לא מספיק משמעותי, זה משמעותי רק בשביל. ולכן מי שיחפש את המשמעות, הוא יראה שאין שום משמעות, ואז אם אין שום משמעות, במילה זה אומר שכל דבר הוא המשמעות. ויש בזה הרבה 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 דברים. אני רק אתן נקודה אחת לסיכום, הנושא פשוט. מי שיבין את הדברים האלה על בוריים, בסופו של תהליך הוא יגיע למצב שכל דבר שקורה לו ייהנה ממנו. כי המשמעות של כל הדברים, זה החיבור של המשמעות ואין משמעות. היופי של העולם, זה החיבור של ההפכים. ובן אדם שיבין את הדברים האלה, בסופו של דבר, כל אירוע ואירוע שיקרה לו, הוא יראה את החיבור שלו לאחדות. ואז בעצם, מכל דבר הוא יפיק משמעות. זאת אומרת, כשישבר לו הרגל, הוא יפיק מזה הנאה מוחלטת. כשהוא יגיע לאירוע, הוא יפיק מזה הנאה מוחלטת. כשהוא לא יגיע לאירוע, הוא גם יפיק מזה הנאה מוחלטת. הוא תמיד יהיה בשיא המשמעות. כי כל דבר מחובר ישירות לשורש שלו. אני אתן עוד דוגמה. נגיד ניקח את ציר הזמן. מה היה לפני הזמן? האין זמן. זאת אומרת שאם אתה רוצה לחזור לאין זמן, מה אתה צריך לעשות? ללכת אחורה בציר הזמן. אבל יש עוד דרך יותר קצרה להגיע לה, או הפוך.
ללכת עד הסוף של הזמן, ואז עוד פעם תגיע לאין זמן. כי אם נגיד תלך עד הסוף, תגיע לאין זמן. יש לנו אין זמן שבתוכו יש זמן. ובצדדים מקיף אותו האין זמן. תלך מצד לצד, בסוף תגיע לאין זמן. זאת אומרת, שאם אתה נמצא באיזה נקודה ואתה רוצה להגיע לאין זמן, אתה צריך ללכת לקצוות רחוק. אבל יש דרך קיצור להגיע לאין זמן. מה דרך קיצור? ללכת לעומק של הזמן. קח רגע אחד של מציאות, תחקור אותו לעומק, ודרכו תגיע לאין זמן. אתה לא צריך ללכת אחורה או קדימה עד הסוף כדי להגיע לאין זמן. אתה יכול עכשיו ישר ללכת לאין זמן. אתה יכול, לא צריך ללכת לקצה של המקום, ימינה או שמאלה, כדי לצאת מהמקום. אתה יכול להיכנס לתוך המקום, לתוך ממד המקום, ולראות את האין מקום. אותו דבר לגבי הנושא של לא הובן. תסביר לעומק. ברור לכם. לא, מאוד פשוט, מאוד פשוט. אם אתה רוצה לדעת מה היה לפני הזמן, זה יותר פשוט מה שנדמה. מי שרוצה לדעת מה היה לפני הזמן, פשוט שישאל את עצמו במה הזמן עשוי. כרגע יש זמן, תשאל את עצמך מה זה זמן, מה זה מקום, תחקור את הדבר הזה, ותבין שהמקום עשוי מעין מקום. שהזמן עשוי מעין זמן. זאת אומרת שכרגע אתה מחובר לעין זמן. אתה לא צריך להגיד שהזמן נוצר לפני טריליארד שנה. הזמן כרגע נוצר. כרגע הזמן מתהווה מהאין זמן. עכשיו, אותו דבר לגבי העניין של המשמעות. זאת אומרת, אתה לא צריך ללכת להתחלת כל האירועים, או לסוף כל האירועים כדי למצוא את המשמעות. אתה מספיק שתחקור את המשמעות של הדבר, ואז עכשיו אתה כבר תחווה את המשמעות. אותו דבר נגיד לגבי סיבה ותוצאה. מי שרוצה להבין את הסיבתיות והתוצאה, מי שרוצה להבין מה הסיבה של כל הסיבות, הוא יכול ללכת אחורה בשרשרת של הסיבות ולגלות את הסיבה הראשונה, או שהוא יכול בעצם ללכת בשרשרת של התוצאות ולגלות את התוצאה האחרונה. אם תגלה את התוצאה האחרונה, תגלה את הסיבה הראשונה. אם תגלה את הסיבה הראשונה, תגלה את התוצאה האחרונה. אבל יש דרך קיצור. אתה יכול עכשיו לשאול את עצמך, אוקיי, נניח שיש סיבה X, נניח שיש תוצאה Y, אבל למה כרגע הרגע הזה קיים? הרי יכול להיות ישר X ו-Y, למה צריך את הרגע הזה בכלל? ואם תחקור את זה, אז במילה אתה תבין שבכל רגע יש את ה-X וה-Y. זאת אומרת, כל רגע הוא גם הסיבה וגם התוצאה. ובסיכומו של דבר, לגבי עניין הסימנים, כל אחד שיבחר על עצמו דרך, אם בא לו לחפש סימנים בכל דבר שיחפש, בא לו לא לחפש שלא יחפש, אבל אני אסביר, בן אדם שלא מחפש סימנים, פירושו שהוא לא מחפש יותר שום משמעות בשום דבר. זאת אומרת, אם נגיד הוא נפרד ממישהי ומישהי זרקה אותו, או מישהו זרק אותה, היא לא שואלת למה זה קרה. כי לשאול למה זה קרה זה בעצם לשאול מה המשמעות של הדבר. בן אדם נגיד פיתרו אותו מהעבודה, הוא שואל למה פיתרו אותי, הוא מחפש משמעות. כשבן אדם זורק את הקוביות של השש בש, הוא לא שואל למה, מה המשמעות שיצא מספר מסוים. הוא לא שואל מה משהו, יצא, מה השאלה. עכשיו, אם אתה לא מחפש משמעות, אז אל תחפש משמעות בכלל. מבחינתך נפלת, נפצעת, אל תשאל למה זה קרה. זה קרה לך את הדבר הכי רע, אל תשאל למה זה קרה. לך את הדבר הכי טוב, אל תשאל למה זה קרה. אם אין משמעות, אין משמעות. אבל אם אתה אומר, לא, מה זאת אומרת? מה, יכול להיות שסתם פיתרו אותי, שסתם זרקו אותי, שסתם נפצעתי? לא יכול להיות, יש משמעות. אם אתה חושב שיש משמעות למה שקורה לך, אז יש משמעות לכל דבר. ולמה? כי אם התהליך כולו יש לו משמעות, אז כל התהליכים שלו יש לו משמעות. ואם התהליך כולו אין לו משמעות, אז לכל התהליכים שלו אין משמעות. ולמרות שכביכול מה שאני אומר עכשיו לא לוגי, מה שאני אומר עכשיו כביכול הוא לא מוכרח, כי אולי יש משמעות לתהליך, אבל לחלק מהתהליכים יש ולחלק מהתהליכים אין. אבל זה לא נכון. כי עדיין נשאל, אם יש משמעות לתהליך הכללי, אז האם יש משמעות לכך שלחלק מהדברים יש ולחלק מהדברים אין? אם נחקור את הדבר הזה, בסופו של דבר נגיע לאיזה סוג של התאחדות. לא ניכנס לזה עכשיו, אבל איננו פשוט. אם את בן אדם בוחר להגיד שלכל דבר יש משמעות, אז תחפש את המשמעות של כל דבר. אם אתה בוחר להגיד שאין משמעות לשום דבר, אז נגמר, אתה לא מחפש יותר שום משמעות לשום דבר. ואם תלך עד לקצה המוחלט, עכשיו אני אתן דוגמה, אבל אני אקצין את זה. כי אם אתה חושב שאין שום משמעות לשום דבר, אתה גם אמור להפסיק לאכול. למה אתה אוכל? אתה אוכל כדי לחיות. זאת אומרת שהמשמעות של האכילה שלך זה כדי לחיות. זאת אומרת שאתה חושב שיש משמעות לדברים. אתה אומר, זה לא סתם אוכלים. אני לא סתם בריא. אני בריא כי אכלתי. זאת אומרת, יש פה סיבה ותוצאה. יש פה איזה משמעות. המשמעות של האכילה זה התוצאה של הבריאות. המשמעות של הבריאות זה הסיבה, הוא נוצר מסיבה ותוצאה. עכשיו, אם יש פה קשר של סיבה תוצאה, יש פה איזה משמעות, יש פה איזה משהו. אם אתה אומר אין שום משמעות לשום דבר, והכל זה אקראי לגמרי, שבן אדם אומר אין שום משמעות לשום דבר, פירושו הכל אקראי. אוקיי, אז אקראי לגמרי גם שאתה קם לאכול מהמקרר. יפה, בדיוק. השאלה היא איך אתה חווה את זה. כי אם אתה חווה את הכל כאקראי, אז אין בכלל שום שאלה. מה השאלה? אז זה אקראי. אבל אם אתה חווה שאתה קם לאכול כדי לחיות,
אז אתה משקר את עצמך, כי אתה אומר שיש פה דברים שהם סיבה תוצאה. אתה לא יכול מצד אחד להגיד הכל אקראי, אבל כדי לחיות אני צריך לאכול. רגע, אבל הכל אקראי, תחליט. או שהכל אקראי או שזה לא אקראי. כי אם זה אקראי מוחלט, והכל פה אקראי, אז מה שייך להגיד לעשות כדי? אבל זה אקראי, מה שיקרה בעוד רגע זה בכלל אקראי. גם מה שקורה... עכשיו, ואם תתעמק בזה, אתה תבין שגם מה שקורה עכשיו אקראי. אם יש גם מה שקורה עכשיו אקראי, אם אין שום שאלה למה אתה עושה, כי הכל אקראי. בוא נלך הפוך. אם תגיד שלכל דבר יש סיבה, לא הכל אקראי, לכל דבר יש סיבה, אז ממילא, אז אם לכל דבר יש סיבה, אז זה אומר שיש סיבה. למה, אז מה הסיבה בעצם שבגללה אני אוכל? מה אמרנו? בוא נתרכז. לא, לא, בוא נלך על האקראיות. בן אדם מגיד שהכל אקראי. בסופו של דבר, אם הכל אקראי, אז אומר שגם כשאני אוכל זה באופן אקראי. זאת אומרת, בעצם למה אני אוכל? אקראי, זה עצמו. אני, זאת אומרת, הוא לא אוכל כדי להיות בריא. הוא אוכל כי הוא אוכל. עכשיו בוא נלך על זה. זאת אומרת, שאם הוא ילך לקצה של האקראיות, הוא יגיע למצב שבו הוא אוכל כי הוא אוכל. כי זה שאחר כך, כי הכל זה אקראי בכלל. זאת אומרת, זה קורה כי זה קורה. אין בכלל שום, מה שקורה אחר כך זה לא קורה בגלל לפני כן. עכשיו בוא נלך לכיוון ההפוך. נגיד שבן אדם יגיד, לכל דבר יש סיבה. עכשיו, אם לכל דבר יש סיבה, גם אז זה אומר שאתה אוכל כי אתה אוכל, ואתה לא אוכל כדי, כדי להיות בריא. למה? זאת הסיבה עצמה. ולמה, נכון, אבל למה? כי אם תגיד שאתה אוכל כדי להיות בריא, אז נשאל רגע, אם התכלית זה להיות בריא, אז למה צריך לפני כן לאכול? נלך ישר ללהיות בריא. מה צריך, מה התכלית? מה התכלית שלשמה יש לנו סיבה תוצאה? אתה יכול להגיד שהתכלית של האכילה היא הבריאות, אבל אז תשאל מה התכלית שבגללה קיים תהליך שבו דבר מוביל לדבר אחר. הרי זה לא יכול להיות בעל תכלית. זאת אומרת, כשאומרים הכל לטובה, יש פה בעיה מאוד רצינית. כי אם הכל לטובה, נניח שבאמת הכל לטובה, נניח שבסוף יש איזה טוב והכל לטובה, אבל מה הסיבה שבגללה קיימת מציאות שבה הכל לטובה ולא רק טובה? זאת אומרת, אתה יכול לשאול, אוקיי, למה זה קרה? לטובה. אבל מה הסיבה שבכלל זה לטובה? למה לא יש, למה אין רק טובה? ולזה אי אפשר להגיד לטובה. מה זאת אומרת לטובה? הרי בכל מקרה, הרי הטובה היא אותו טובה. היא יכולה להיות אותו טובה גם אם לפני כן הלך רע וגם לפני כן הלך טוב. וזה בעצם אומר, ואז בעצם, אם אתה תגיד שלכל דבר יש סיבה, ואז תגיד, כן, כל דבר מוביל לאיזה סיבה. ואז נשאל, ומה הסיבה שהדבר מוביל אל הסיבה? והוא לא ישר התוצאה. ואז התשובה היא שבעצם כל דבר הוא הסיבה של עצמו. אז בעצם ראינו שגם אם תלך לקצה של האקראיות וגם אם תלך לקצה של הסיבתיות, בסופו של דבר אתה תחווה את המציאות אותו דבר. ושיהיה לכולכם יום מסובב של הסיבה ותוצאה, שזורקים קוביות שש בש, אבל המספרים תמיד יוצאים שש שש. תודה. אדם שהגיע להבנה ש... מה זה הבנה? נגמרו לו השאלות, זהו, חקר, שנים, מסתכל, התבודד, עבר דתות, דתות. זהו, אין לו יותר שאלות, הוא ממשיך את המשחק כאן על האדמות, כל עוד הוא בגוף, בגוף. תודה, ממשיכה אחריכן. האם אתה מסביר את זה כשלמות? איך אתה מסביר את זה? שלמות, יש המשך, יש... כי מבחינת אותו אדם שהגיע להבנה הזו, אין שאלה יותר. אין לו שאלות יותר, אין לו לאן להתקדם, יש לו את החיים, את המוות. מה, איך אתה... אז אני רק אסביר את השאלה, אחדד אותה. השאלה היא, זה מה קורה אחרי שאין יותר שאלות? זאת אומרת, בן אדם אומר, אני אין לי יותר שום שאלה על שום דבר. מה קורה הלאה? כאילו מה, האם זה באמת השלמות שלא לך שאלה על שום דבר? זאת בעצם השאלה. ו... אז קודם כל נתחיל מהסוף. השלמות, התכלית הסופית, האמת יש בזה הרבה דרגות. הדרגה הכי גבוהה זה שיהיה לבן אדם שאלות. בן אדם שהוא בלי שאלות, החיים שלו בעייתיים. הוא רק באין שאלה. צריך שיהיה לך שאלות, מה אין לך שום שאלה? מה, החיים משעמים רצח שאין לך שום שאלה? צריך שיהיה לך שאלות? למה ככה? למה ככה? צריך שאלות. שאלות זה מעניין. כי השלמות, ואחר כך נתחיל לצמצם את זה, כי השלמות זה גם שאלות וגם תשובות. גם יש שאלה וגם אין שאלה. ואם בן אדם אומר אין לי יותר שום שאלה, אז הוא לא בשלמות, כי בשלמות צריך גם שאלה וגם שלא יהיה שאלה. לדוגמה, זה דבר אחד.
אבל זה הדבר הגדול ביותר שבן אדם יכול להשיג אותו, הכי גדול שהוא יכול להשיג, זה שיהיה לו רשימת שאלות אינסופית, שתהיה לו רשימת שאלות אינסופית, ושאף על פי כן לא תהיה לו שום שאלה על שום דבר. זאת אומרת, אם רק יהיה לו שום שאלה, הוא עדיין לא הבין שום דבר. הוא צריך להגיע למצב שבו תהיה לו רשימת שאלות אינסופית במקביל לזה שאין לו שאלה. מה זאת אומרת רשימת שאלות אינסופית? שהוא יהיה במרכאות האדם הטיפש ביותר בעולם, שכל דבר יהיה לו עליו שאלה, כל דבר, למה זה ככה ולמה זה, כל דבר ברמה אינסופית. ואז יש לו גם את היש שאלה וגם את האין שאלה. ואני רוצה לתת כיוון. העניין הוא, יש פה עוד איזה משהו שצריך להבין אותו. בוא נצמצם את זה לרגע. בוא נניח שהשלמות זה להגיע למצב שאין שאלה בכלל. אומרת, עכשיו אמרתי שהשלמות זה להגיע למצב שגם יש לך אינסוף שאלות וגם אין לך שום שאלה בכלל. אם אתה רק באחד מהם, אתה לא בשלמות. אבל עכשיו בוא נעשה את זה יותר פשוט. בוא נניח שהשלמות זה להגיע למצב שבו אין לך יותר שום שאלה, ולא צריך שאין לך שאלות, מספיק שאין לך יותר שאלות וסיימת. עכשיו יש פה שני מצבים של אין יותר שאלות. מצב אחד של אין יותר שאלות זה כאשר יש לך תשובות לכל השאלות. ואת אם יש לך תשובות לכל השאלות, זה נקרא שאין יותר שאלות. כל שאלה, מה לעשות? ככה. זה, אין לי בחירה. מה יהוד? אין יהוד. תשובה. אז בן אדם אומר, אני אין לי יותר שום שאלה? שום שאלה. אבל מצד האמת, מי שיש לו תשובות לשאלות, זה לא אומר שאין לו שאלות. זה אומר שיש לו שאלות, יש לו תשובות. הוא מתכוון להגיד שאין לו שאלות פתוחות. שבן אדם אומר אין לי שום שאלה, מה שהוא מתכוון להגיד זה אין לי שום שאלה שאין לי עליה תשובה. וזה לא שאין לו שום שאלה, שאלה קיימת. הוא עדיין יש לו, טוב, מה אני צריך? לא, אתה לא צריך. טוב, מה התכלית? לא, אין תכלית. טוב, מה זה? הכל טוב. זאת אומרת, הוא עדיין יש לו את השאלה ויש לו את התשובה. הדרגה הגבוהה ביותר של האין שאלה, שמעליה כמובן יש את הדרגה של היש ואין שאלה בבת אחת, מה שאמרתי קודם, אבל הדרגה הגבוהה ביותר של האין שאלה, זה לא מצב שיש לך תשובות לכל השאלות. זה לא מה שאמרת. לא מה שאמרת. אני אומר לחדד את העניין. אין, שבן אדם אומר אין לי שום שאלה, זה אמור, הוא אמור לחוות היעדר שאלה. איך אתה יכול לחוות היעדר שאלה? כאשר אתה חווה היעדר נפרדות. מה זאת אומרת חווה היעדר נפרדות? אם בן אדם, מה זה שאלה? שאלה פירושו שיש כמה אפשרויות, אפשרות אחת כזאת, אפשרות אחת כזאת. ואז אדם שואל, מה האמת, ככה או ככה? זה נקרא בעצם שאלה. עכשיו, מתי לא קיימת שאלה? כשיש רק אפשרות אחת. עכשיו, נגיד שבן אדם לדוגמה שואל, האם יש תכלית לבריאה או אין תכלית לבריאה? האם יש לי בחירה או אין לי בחירה? הוא שואל שאלה. עכשיו, ממה נובעת השאלה? מכך שהוא יכול בראש שלו לדמיין שיש לו בחירה, יכול בראש שלו לדמיין שאין לו בחירה, ואז הוא שואל, יש לי או אין לי? אבל אין שאלה, פירושו, כשאין אצלך הבדל בין יש לאין, כשאין אצלך הבדל בין אם אתה קיים ללא קיים, כשאין אצלך הבדל בין יש בחירה לאין בחירה. זאת אומרת, אם הבן אדם בחוויה האישית שלו חווה אחדות, זאת אומרת שהוא באמת לא מבדיל בין בחירה לאין בחירה, לא מבדיל בין יש לאין, אבל זה אמור להיות בדרגה הגבוהה ביותר, שבאדם צריך להגיע למצב שמבחינתו יש ואין זה אותו דבר. מוחלט, יש ואין, זה כאילו שני הפכים הכי גדולים. שיש ואין זה יראה לאותו דבר. אם אתה בדרגה שהיש ואין אצלך הם אחד, רק אז אין לך שאלה. לא שיש לך תשובה. כאשר היש והאין מתאחדים, כאשר כל הקצוות מתאחדים, כאשר בן אדם מבין שהכל אחד, אין לו תשובות לשאלות, אין לו שאלות בכלל. ועוד פעם, זאת, ואני אסביר, אם בן אדם חווה את השאלה ונותן לעצמו תשובה, אז הוא עוד לא הגיע לאין שאלה, ואני אחדד יותר מזה. בן אדם ששואל את עצמו מה האמת, ואומר לעצמו הכל אחד, זה גם אומר שיש לו תשובות לשאלות. בן אדם, עוד פעם אני אחזור על זה, בן אדם ששואל את עצמו לדוגמה, יש לי בחירה או אין לי בחירה, ואז הוא אומר לעצמו, אתה יודע, זה בכלל אחד. זה עדיין אומר שיש לו שאלה ותשובה. כי בתכלית הסופית, בן אדם אמור להבין בכלל שאין הבדל בין אחדות לנפרדות. ואם אין הבדל בין אחדות לנפרדות, לא שייך להגיד שאלה שהתשובה עליה תהיה אחדות. זאת אומרת, אם אדם יש לו עדיין התלבטות והתשובה שלו, תקשיב, זה אחד, זה טוב,
אז עדיין יש לו שאלה ותשובה. ואדם בסוף התהליך צריך להגיע למצב שהוא לא יהיה לו שכל בכלל. זאת אומרת, אם יש לך שכל, אם יש לך כושר שיפוט, שאתה מסוגל להבדיל בין אחד לשתיים, יש לך שתי ידיים, יד אחת, אם אתה מסוגל לזהות את ההבדלים ביניהם, אתה עדיין לא... עדיין יש לך שאלות. אם אתה חווה את הלפני ואחרי של הזמן, אם אתה חווה את מרחב המקום, אתה עדיין בשאלות. אם אתה חווה אני ולא אני, שאתה אומר אני, ואתה אומר הדבר הזה, ואתה אומר אני, אתה מרגיש שינוי בתחושה, אתה עדיין בשאלות. שאתה אומר ימינה ושמאלה, אם אתה חווה את ההבדלים, אתה עדיין בשאלות. זאת אומרת שאין שאלה, זה לא הכוונה כשיש תשובה. הכוונה כשאתה, אין לך שכל, אין לך שכל, זה לא שיש לך... אין לי שאלה, כי אני מבין בשכל שלי שכל אחד. לא, אם אתה מבין שכל אחד אתה עדיין בנפרדות, כי אתה עדיין מפריד בין האחדות לבין הנפרדות. כשאין לך שכל בכלל, אז אתה בעצם גם לא מבדיל בין האחדות לנפרדות. ואז במילה, אתה לא יכול לשאול שום שאלה, כי אין לך שכל. אם אין שכל, אין שאלה. ואחרי שהאדם מגיע לדרגה הזאת, אז אחר כך התודעה שלו מתפתחת עוד, ואז בעצם הוא עכשיו חווה שאלות. ואיך זה יכול להיות? עד כאן הכל הובן העניין לגבי הנושא של ה... מה זה נקרא אין שאלה? שאין שאלה פירושו? לא מצב שיש לך תשובות, לא מצב שאתה שואל שאלה ואתה אומר טוב זה הכל אחד, זה התשובה. מצב שבו אתה באמת אין לך שאלה, אתה לא מבין בכלל, אתה לא מסוגל להבין את השאלה, אתה לא מבין מה השאלה, לא מבין את זה, כי אתה לא מבדיל אפילו בין אחדות לנפרדות. כאילו אם האחדות היא התירוץ שלך, אז עדיין בעצם יש לך שאלה ותשובה. אדם צריך להגיע למצב שהוא לא מבין את השאלה ולא מבין את התשובה. כי מבחינתו כשהוא אומר אחדות הוא אומר נפרדות, כשהוא אומר נפרדות הוא אומר אחדות, שזה קשה להכיל את זה בשכל, אבל... ואז במקרה כזה אנחנו יותר שאלה. עד כאן זה הובן, כי אחר כך אני רוצה להסביר איך עכשיו מגיעים לדרגה גבוהה יותר, שבו גם יש לך שאלות וגם אין לך שאלות בו זמנית. בבקשה, תמשיך. זה הובן? עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, איך בן אדם בעצם יכול להגיע לדרגה גבוהה יותר, שבה גם יש לו אין סוף שאלות, וגם אין לו שום שאלה בכלל, ועוד בו זמנית, שזה כמובן השלמות שהוא מחובר גם וגם בשני הפכים, איך זה יכול להיות? אז הדרך להגיע לזה היא על ידי שמבינים מה הדרך להגיע למצב של אין שום שאלה. וכשאני אומר אין שום שאלה, עוד פעם, אני לא מתכוון שיש לך תשובה. אבל להגיד שאין לך שאלה. ואם יש לך תשובה שהכל אחד, זה עדיין יש לך שאלה. אתה צריך להגיע למצב שלא לך שאלה ותשובה. ואיך בן אדם יכול להגיע לדבר הזה? על ידי שהוא שואל שאלות. מי שרוצה להגיע למצב שבו לא תהיה לו יותר שום שאלה בשום נושא בעולם, שהוא יחווה את האין שאלה, את האין ספק, כי צריך להבין, אדם שחווה אין שאלה הוא בעצם חווה אין טוב ורע. כי מה נובע הסבל של האדם? שהוא יש לו שאלה, רגע, זה טוב או זה טוב? זה רע או זה טוב? מה טוב לי? מה רע יותר? מה טוב פחות? יש לו שאלה. אבל בן אדם יכול להגיע לנקודה שבה לא יהיה לו יותר שום שאלה בשום נושא בעולם. לחוות הרמוניה מוחלטת, שלמות מוחלטת. ואיך בן אדם יכול להגיע לזה? על ידי שהוא שואל שאלות. איזה שאלות נשאול? כל שאלה. כל שאלה תתקבל בברכה. בן אדם צריך לשאול שאלות, כמה שיותר שאלות, וכל המרבה הרי זה משובח. במקומו שאומרים, במה נשתנה הלילה הזה שיש 4 שאלות, תשאל 4 טריליון שאלות. חפש שאלות כל השנה, תשאל שאלות, על כל דבר ודבר, בכל רגע תשאל שאלות. מה השאלה הכי שכיחה שאפשר לשאול אותה תמיד, שהיא אף פעם לא נגמרת? איזה שאלה תמיד אפשר לשאול אותה בכל רגע? למה המציאות כרגע היא כפי מה שהיא? לדוגמה, מה הסיבה שכרגע המציאות היא כפי מה שהיא? מה הסיבה? למה דווקא ככה ולא אחרת? מה הסיבה? למה התהליך הזה הוא ככה? למה המציאות היא ככה ולא אחרת? בכל מקרה, בינם שואל הרבה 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 שאלות. אחרי שהוא שואל הרבה שאלות, אז הוא מגיע לשאלת כל השאלות. מה זאת אומרת הוא מגיע לשאלת כל השאלות? מי שישאל מספיק פעמים שאלות, בסופו של דבר הוא יגיע לשאלה הראשונה של כל השאלות. בשאלה הראשונה של כל השאלות, זה בעצם אומר שהאדם יהיה מסוגל בשכל שלו להבין דבר מסוים, ובו זמנית בשכל שלו להבין את ההפך של הדבר הזה. ואת האדם בו זמנית ישאל המון שאלות, ואז הוא גם יגיע למסקנה X, וגם מגיע למסקנה של ההפך שלה. ובמוחלטות, הוא יהיה מסוגל להוכיח ככה, ומסוגל להוכיח הפוך. זאת אומרת, הוא בעצם מגיע לשאלת כל השאלות. פעם, צריך להתבונן בזה. בוא נגיד, ניקח את דוגמה, את השאלה, האם יש לבן אדם בחירה חופשית או לא, לדוגמה. מי שיחקור את השאלה הזאת לעומק,
בסופו של התהליך הוא יגיע לאפשרות להוכיח שיש ואפשרות להוכיח שאין. ולכל סיבה שיש הוא יהיה מסוגל לפרוך אותה, וכל סיבה שאין יהיה מסוגל לפרוך אותה. וככה זה על כל דבר בעולם. נגיד אדם שואל האם אני קיים, האם העולם קיים, האם יש תכלית, האם אין תכלית, כל שאלה. מי שיחקור את זה לעומק, בסופו של דבר הוא יהיה מסוגל להוכיח דבר מפוכו. הוא יהיה מסוגל להוכיח שיש תכלית, ויהיה מסוגל להוכיח שאין תכלית. ורק אם הוא ישאל מספיק שאלות, הוא יגיע בעצם לקצה של השאלות, שזה הדבר מפוכו. ואחרי שהאדם מגיע לשאלה הראשונה, שהוא בעצם מסוגל להוכיח דבר מסוים, ולהוכיח את ההפך שלו, אז בעצם הוא מצא את התשובה. כי התשובה לכל השאלות היא השאלה של כל השאלות. זאת אומרת, השאלה של כל השאלות, המהות שלה, זה החיבור של ההפכים. בן אדם בשכל שלו חווה חיבור של ההפכים. הוא מקבל סחרחורת, הוא משתגע מהדבר הזה. הוא לא מסוגל להבין איך יכול להיות. גם אפשר להוכיח שיש וגם אפשר להוכיח שאין. ושניהם נכונים. והדבר הזה מחרפן לבן אדם את כל החשיבה שלו. כי הבן אדם לא רגיל לכזה דבר. הוא רגיל תמיד שיש ואין, זה שניים שונים. וכשבן אדם שואל ושואל ושואל וכל מיני שואל ומנסה לשאול וממציא שאלות, תמציא שאלות, בין מי שאין לו שאלות פשוט שיקח את הדברים שיש לו עליהם תשובות ושישאל את השאלות עוד פעם ושיחזור על התשובה, ושכל דבר ישאל ולמה זאת התשובה ולמה זה לא תשובה אחרת ואולי תשובה אחרת ומי מה ככה ולמה מצאותי ככה. נגיד בן אדם לדוגמה שואל את עצמו, זה בעצם השאלות הן סוג של כמו מזון כזה של התפתחות של השכל, של השכל, שבעצם מתי שאתה מבין שאתה מוכיח את שתי הדברים, את התשובה ואת היפוכה, אז בעצם את הדבר ואת היפוכה, את הדבר והיפוכה, אתה מבין שבעצם תמיד הכל אחד. זה בעצם התשובה, בדיוק. זאת אומרת, עכשיו בוא נגיד, ניקח לדוגמה, נגיד בן אדם ששואל שאלה האם יש לי בחירה חופשית, אז הוא חושב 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 והגיע למסקנה שאין לו בחירה חופשית. עכשיו מה הוא צריך לשאול? צריך לשאול רגע, כאילו זה לא נגמר פה, עכשיו תשאל רגע ולמה אין לי בחירה חופשית? מה אתה מסתפק בכך שהגעת למסקנה שאין? בוא נגיד בן אדם הגיע למסקנה שיש לו בחירה חופשית. עכשיו האם יש לי בחירה חופשית? חשב חשב חשב, יש לי. טוב, עכשיו עדיין יש פה שאלה, אבל למה יש לך? אם יש לך, למה יש לך? ואם אין לך, למה אין לך? ואם יש סיבה למציאות, למה יש סיבה? ואם אין סיבה, למה אין סיבה? לא משנה. תמשיך לשאול, אל תפחד, תשאל. אם הגעת למסקנה שהעולם נוצר מעצמו, תשאל למה הוא נוצר מעצמו. אם הגעת למסקנה שהוא לא נוצר מעצמו, תשאל למה הוא לא נוצר מעצמו. כי הרי כל דבר שבן אדם מגיע לאיזה מסקנה, תמיד יכול להיות תמיד מבחינת הפוטנציאל, יכול להיות גם הפוך. כמו שהגעת למסקנה שאין לך בחירה, או שיש לך, אתה יכול מצד המציאות, היית יכול להיות גם מציאות הפוכה. בן אדם צריך לשאול ולנסות להבין מה הסיבה שהמציאות היא כך ולא ההפך. לשאול ולשאול ולשאול. מי שישאל מספיק פעמים, בסופו של דבר הוא יראה שההפכים מתחברים. ואז הוא בעצם יחווה את שאלת כל השאלות, שזה החיבור של ההפכים. ואז אם הוא ינסה, ומה בן אדם צריך לעשות שהוא מגיע לשאלה, למבוי סתום, ולא מצליח למצוא תשובה לשאלה, הוא צריך להיכנס עוד יותר עמוק. כי אם הגעת לקיר והקיר מבוי סתום, עכשיו תחפור עוד יותר פנימה. ואם תעמיק ותעמיק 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 בשאלה, בסופו של דבר בן אדם קיר והקיר מבוי סתום, עכשיו תחפור עוד יותר פנימה. ואם תעמיק ותעמיק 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 בשאלה, בסופו של דבר בן אדם מבין, השכל שלו מתהפך לגמרי, השאלה הופכת עצמו בכלל לתשובה. השאלה האם יש תכלית, האם אין תכלית, איך יכול להיות שיש, אפשר להוכיח שאין, איך יכול להיות שאין, אפשר להוכיח שיש, זה בכלל התשובה, זה לא שאלה. זה בכלל התשובה, התשובה היא שיש ואין, זה אותו דבר, זה בכלל התשובה, זה לא שאלה. כי, והיום בדיוק חשבתי על הנושא הזה, שיש הרבה גורים במרכאות, שהם, שמדברים איתם כזה, אז הם תמיד כאילו, מדברים על זה שלא לכל שאלה יש תשובה. זאת אומרת, הם חווים את האין תשובה לכל שאלה. וזה אומר שהם לא הגיעו לקצה. כי בקצה הסופי, השאלה היא בכלל תשובה. זאת אומרת, אם בן אדם אומר שלא לכל שאלה יש תשובה, זה אומר שהוא לא הגיע לקצה. כי בקצה, אם אתה תתעמק באותה שאלה שאין לך תשובה, בסוף השאלה תתהפך לך בכלל לתשובה. זאת אומרת, אתה לא תחיה עם שאלה, אתה בכלל תחיה עם תשובה. אתה בכלל את כל המציאות אתה תחווה אחרת בזכות השאלה. אם תשאל מספיק עמוק, אתה בסוף תגיע בשכל שלך לאין שכל.
אתה קודם אמרת שהשאלות הן המנגנון של ההתפתחות של השכל, אבל מצד שני השאלות הן גם המנגנון של ההשמדה העצמית של השכל. יש דבר אחד בעולם שכל החכמים לא מסוגלים לעשות אותו. מה? להפסיק להשתמש בשכל. איך בן אדם יכול להפסיק להשתמש בשכל? כל הסבל של האדם זה בגלל שיש לו שכל. איך? אתה לא יכול, אין שכל, אין דאגות. אם באמת אין לך שכל, אין לך שום דאגה. למה יש לך דאגה? כי אתה אומר, זה טוב, זה רע. אני, את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה. אבל אם אין לך שום שכל, אתה לא יכול לסבול. אבל כל החכמים בעולם לא יכולים להיפטר מהשכל של עצמם. זאת אומרת, אני לדוגמה, כפי שכבר אמרתי, ששואלים אותי מה התעודה שלך, אני אומר, התעודה שלי זה האיש הטיפש ביותר בעולם. ואז אני מוסיף לאדם שמולי, אני אומר לו, אבל אתה עם כל החוכמה שלך לא יכול להיות טיפש כמוני. כאילו, קח את כל החוכמה שלך, נראה אותך הופך להיות טיפש, אתה לא יכול. ומה בעצם יכול לעזור לאדם לנטרל את השכל שלו לגמרי? השימוש בשכל. זאת אומרת, אם תשתמש בשכל שלך עד לקצה שלו, זה המנגנון ההשמדה העצמית של השכל. זאת אומרת, מצד אחד זה מפתח את השכל, אבל מצד שני זה מפתח אותו לרמה כזאת שזה מנטרל אותו. זה מביא אותו לקצה, ללימית, לרמה הכי גבוהה של השכל, ואז השכל נעלם. ואז השכל מגיע לקצה שלו, ואז הוא כביכול נעלם. זה כמו החמצות והצלנות. אני חושב, אתה נהיה פתאום הכי חכם בעולם, אז אתה מגיע לרמה של זהו, ואז אתה הופך להיות הכי טיפש. נכון. שזה אחד אצלך. עכשיו אתה בשתי פרספקטיבות, כי שניהם נכונים. בכל מקרה, כשבן אדם שואל ושואל ושואל שאלות, זאת אומרת, מי שרוצה לגרום לשכל שלו להפסיק לעבוד, מי שרוצה לזרוק את השכל לגמרי, מה שהוא צריך לעשות זה לקחת את השכל ולהש... אולי היא חובה את זה. אולי היא חובה את זה. אנחנו לא מדברים פרסונלי, זה לא משנה עכשיו. לא, אולי כאילו... בסדר, בסדר. כן, אולי כאילו... אולי. אולי. אני רק רוצה לחדד את העניין. באיזשהו שלב גם כן, אתה יודע, שאלות... ברגע שאתה מגיע למקום הזה שאתה הופך להיות גם הבן אדם הכי חכם בעולם וגם הכי טיפש בעולם, והשכל שלך כביכול מנוטרל, אז... הוא לא מנוטרל, הוא פשוט בפרופורציה של האין שכל, הוא מאוזן עם ההפך שלו. כן, אז יש לך גם כן את ה... אין לך כבר כאילו, אתה יודע, עוד פעם, אתה לא צריך לשאול כל שאלות, שאלת את כל שאלות. לא, עכשיו אני אסביר למה כן יש שאלות, חכה, לשם אנחנו מתקדמים. עכשיו, ברגע שבן אדם חקר וחקר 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 והגיע לשאלה של כל השאלות, עכשיו פעם, זה לא שאלה ספציפית, השאלה של כל השאלות, הכוונה היא שאתה מסוגל על כל דבר בעולם להוכיח את שני ההפכים. זה בעצם הרעיון של שאלת כל השאלות. ככל שאתה חווה את זה, ככל שאתה חווה את זה יותר פעמים, אז בעצם השאלה מתהפכת לך לתשובה, ואז בעצם למה הגענו? ואז בעצם הגענו למצב שבו גם יש לך שאלה על כל דבר בעולם, וגם אין לך שאלה על שום דבר בעולם. כי אם אתה רק חווה אין שאלה, קודם כל מצד אחד נעלם לך כל השאלות, כי אין שום שאלה, זה אחד אין שום שאלה. אבל מצד שני, התשובה לכל השאלות, התשובה שבן אדם אומר, אין לי שום שאלה כי אין לי שכל, האין שכל נובע מכך שיש לך אין סוף שאלות. אם אתה מסוגל לקחת דבר ולשאול עליו שאלות, ולהוכיח את שני ההפכים, רק אז אין לך שאלה. זאת אומרת, רק אז אתה באמת חווה את האין שאלה. רק כאשר יש לך שאלה על כל דבר, רק, מה זה נקרא שאלה על כל דבר? רק אם אתה מסוגל לקחת כל טיעון ולשאול עליו שאלה ולפרוח אותו. זאת אומרת, אם נגיד יש שאלה, יש עכשיו תשובה, בן אדם צריך להגיע למצב שכל תשובה הוא יכול להפוך אותה. כל תשובה, לא משנה מה תהיה תשובה, הוא יכול להוכיח את ההפך שלה. להוכיח את ההפך, לא רק להטיל ספק. בן אדם צריך להגיע למצב לא רק שהוא יוכל להטיל ספק האם התשובה נכונה או לא, אלא גם להיות מסוגל להוכיח שההפך נכון. כל דבר, לא רק לשאול האם ההפך נכון, אלא להגיע לרמת שכל כזאת שכל דבר הוא יכול גם להוכיח שההפך נכון. עכשיו, שזה בעצם אומר שהוא נמצא, הוא בעצם משתמש ב-100% מהיכולת שלו לשאול שאלות. עכשיו, כשבן אדם שואל אין סוף שאלות, אז במילה הוא לא חווה שום שאלה. כי אם תשאל אין סוף שאלות, אם אדם שואל אין סוף שאלות, אז במילה הוא רואה שהכל אחד, ואז במילה אין לו שום שאלה. אבל בעיקרון זה בא בעסקת חבילה. זאת אומרת, אם אתה רק אין לך שאלות, אז אתה עוד לא חקרת מספיק. אדם צריך להגיע למצב שהוא גם יש לו אין סוף שאלות, וגם אין לו שום שאלה. זה הרעיון. ואחרי שהאדם מגיע למצב הזה, אז הוא חי חיים טובים. למה הוא חי חיים טובים? כי אז יש לו עדיין שאלות, אבל הוא יודע מראש את התשובה. זאת אומרת, שבן אדם יש לו שאלה, נגיד,
על עצמו, יש לי בחירה, אין לי בחירה, יש תכלית, אין תכלית. בן אדם שמתעמק בשאלות האלה, השאלות האלה מאוד מלחיצות לפעמים. הוא נחרד, אומר, רגע, מה קורה איתי? ואם ככה, ואם ככה, ומה יהיה? ויש חיים, אין חיים, יש טוב ורע, אין טוב ורע, יש לו כל מיני שאלות. זה מאוד מלחיץ השאלות האלה. אבל מי שהגיע לקצה של השאלות, וראה שהכל אחד, עכשיו הוא יכול לשאול מה שבא לו, כמה שבא לו, כי הוא כבר מראש יודע שהכל אחד. זה הרעיון. האם מובן?